75.fm רדיו חיפה. פאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, שבת שלום, הפאנל של רדיו חיפה, 12 ועוד 4 דקות. אתם איתנו כאן עד השעה 2, עם שעתיים של ספורט חיפאי מקומי, עם כל ההכנות לקראת המחזור הרביעי בליגת הבורסה, לניירות ערך, כאשר מחר, יום שבת, 8:15 בבלומפילד, המשחק המרכזי של המחזור, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, הסופר קלאסיקו הישראלי שאומרים, וביום ראשון בשעה 8:15 בסמי עופר, הפועל חיפה מול הפועל חדרה. זה על הפרק כאן בשתיים הקרובות. אהלן תומר לוי, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. אהלן איציק אהרונוביץ. אהלן, צהריים טובים. ושלום, שלום לדרום מרשקוביץ. שלום, שבת שלום. שבת שלום לכולם, שבת שלום גם למפיק ועורך דוריקה. שלום לתום וקנין על הדיגיטל, יריב קרמלי, כאן איתכם באולפן דולב נישליס, אנחנו עד שתיים, בשידור חי כאן ב-107.5, גם בפייסבוק, בעמוד של הפאנל, באתר של רדיו חיפה, באפליקציה, בכל האמצעים אנחנו כאן לרשותכם. עוד מעט גם נקריא הודעות מהפייסבוק, כמו תמיד תומר לוי, הוא אוהב לראות את התגובות שלכם אונליין בפייסבוק, דוריקה על הוואטסאפ, 0526-250-250, כל ההודעות שלכם, ההערות, גם בעין, גם באלף, נשמח להקריא. ולספר עליהן. לפני הכל, יש לנו היום תוכנית עמוסה בהמון דברים טובים, אבל לפני זה, אי אפשר בלי הכותרות, כל אחד עם הסיכום שבוע שלו והכנה שלו לסופש. דרור, הכותרת שלך? הכותרת שלי שסוף סוף יש נחת מהקבוצות החיפאיות, וגם כשמסתכלים קדימה, אז אני חושב שאפשר להיות אופטימיים גם למכבי חיפה וגם להפועל חיפה, ועכשיו אני באיזשהו מקום גם נותן את התשובה לכל אלה שאתה יודע, שאלו אותי למה אתה מבקר ולמה אתה רואה רק שחורות, אז אני אומר שלפעמים להיות נביא שקר זה לא דבר כל כך טוב, צריך לומר את האמת, וכל השנים האחרונות לא ראינו עתיד טוב השנה, גם בגלל שהליגה נחלשה, גם בגלל שמכבי חיפה התחזקה, הפועל חיפה גם עשתה חיזוק מאוד מאוד משמעותי השנה. שתי הקבוצות יכולות לדבר מאוד מאוד חזק השנה בצמרת לטעמי. איציק, מה הכותרת שלך להיום? בשורה, האם מרקו ישנה את השיטה? אוקיי, אז זו כותרת בצורת שאלה, ברורה מאוד. תומר, הכותרת שלך? אני חושב גם, אני יותר בכיוון של דרור. קודם כל, הפועל חיפה, משחק באמת אדיר בטדי נגד ביתה ירושלים. עושה רושם שסילבס בנה קבוצה מאוד מאוזנת, מאוד חזקה, שיכולה לדבר חזק מאוד. וגם מכבי חיפה עשתה את העבודה שלה מול קריית שמונה. ויש לנו שתי קבוצות חיפאיות שפתחו מצוין את הליגה, וזה פנטסטי עבורנו. ואם אנחנו מסתכלים כבר לקראת מחר, אז איביץ' עושה זעזוע גדול מאוד במכבי תל אביב, ומשאיר מחוץ לסגל גם את יונתן כהן וגם את אלי רנטר, וזה סיפור גדול. הכותרת שלי, אני שקלתי משנות לי בעקבות מה שאמרתם, אבל אני אשאר עם מה שתכנתי במקור, וזה גם כן המבט החטוף שלי הבוקר על הטבלה, כחלק מהכנה לשידור, ככה מסתכלים, מרענים את הזיכרון, ובאמת לראות את מכבי ופועל במקום הראשון והשני בהתאמה, זה דבר נהדר, נכון שעוד אין שום אינדיקציה, וזה רק מחזור שלישי, אבל עושה הרושם שהשנה גם מכבי, גם הפועל יכולות לתפוס מקומות טובים בטבלה ולרוץ חזק קדימה, ואני מקווה שכך יהיה. בשעה הבאה, אגב, אנחנו גם נהיה עם בן ואבא, ואנחנו ביחד איתו נתכונן למשחק של הפועל חיפה מול חדרה. אני חושב שמה שהפועל חיפה עשו מול ביתר ירושלים, זה היה דבר נהדר. לא הופתעתי, האמת, זה גם היה... הפועל חיפה גם עשו מחטף יפה עם גידי קניוק, שחקן יוצא מן הכלל. בדרך כלל היינו רגילים שחוטפים להפועל חיפה שחקנים. הפעם הצליחו להפוך את הקערה ולחטוף לעצמם שחקן יוצא מן הכלל. אז אנחנו באמת מפרגנים בענק הפועל חיפה גם על המהלך הזה וגם על הניצחון. אני חושב שהפועל חיפה מול חדרה, זה סוג משחקים שהיא חייבת שם... זה מבחן על עצמה. זה מבחן גם להפועל חיפה השבוע וגם למכבי חיפה. לא, אבל למכבי חיפה נגד מכבי תל אביב, שכולם אומרים מכבי חיפה חדשה השנה וקבוצה טובה, נגד מכבי תל אביב, למכבי חיפה זה סוג של מבחן בדרך לאליפות. כי היה הרבה דברים על אליפות, בדרך למאבק על אליפות. הפועל חיפה זה בשביל לתקוע את עד בפלייאוף עליון, בשביל לשלוח מסר לליגה. בדיוק. אני חושב אחרת. באיזה עניין? בעניין הליגה. אוקיי. אני חושב שאיך שכל הקבוצות נראות, נראות קטסטרופה, זה לא כדורגל. הכדורגל בארץ נמצא בירידה
מתמדת, השנה זה נראה עוד יותר גרוע, תבדוק את הקמפיין האירופי, תראה איך השחקנים והכדורגלנים בבאר שבע, בבית ירושלים, גם במכבי חיפה וגם במכבי תל אביב, ותראה איך נראים, ותראה את הפועל חיפה, תראה את הפועל חיפה איך נראים. ואם חיים סילבס יהיה לו קצת חוצפה התקפית, עם משחק טקטי כמו שהוא יודע לעשות הגנה, בהגנה קבוצתית. יכולים להגיע רחוק מאוד. יכולים להגיע רחוק בגלל שהליגה הזו פקקת ביידיש, אני אגיד את זה. תשמע, ואולי חיים סילבס יקרה לו, אחרי כמה שנים לא כל כך טובות, צריך להגיד את האמת, ואני אוהב את חיים סילבס גם בתור מאמן, גם בתור בן אדם, יכול להיות שיקרה לו משהו. אפרופו, אני אגיד לך יותר מזה. קלינגר בהפועל חיפה, וקלינגר גם בא אחרי כמה שנים מאוד גרועות, ועשה עונה פנטסטית בהפועל חיפה. להפועל חיפה לא רוצה לפתוח פה לשטן, ולא רוצה לעשות להם עין הרע כמובן, כי יש לי את האינטרס שגם הם יהיו בצמרת הגבוהה. תראה, להפועל חיפה יהיה יותר קל מאשר למכבי חיפה ללכת קדימה ולהיות בקודקוד של הכדורגל הישראלי, למרות שמתחילת העונה אמרתי מקום שמיני. איך שחיים בנה את הקבוצה, את השדרה הזו, שוער, בלם, קשר אחורי, קשר מרכזי, ועם עדן בן בסט יחזור לכושר שאנחנו מכירים אותו מעבר, והביא את גדי קניוק, אין יותר טוב מזה. עכשיו, אוקיי, אז עוד משפט... נגיע לפועל חיפה. אין בעיה. נגיע לפועל חיפה, יש לנו אייטם שעוסק במשחק שלה מול חדרה, ויש לנו גם את בן ואבא בהמשך, אז אנחנו נדבר על זה. אני רק רוצה משהו אחד להשיב לך, איציק. כן. עם כל השליליות והפסימיות שלך, וזה בסדר. לא שליליות, פסימיות. אתה גם שלילי לגבי הליגה, אתה אומר שזה ליגה פקקת, אז אתה שלילי לגבי הליגה. נכון. אני רואה בזה את החיובי, אני רואה בזה שיש דברים שוויוניים, שיש הפתעות. גם אם נסתכל על ליגה הספרדית למשל, שאני מאוד אוהב לראות אותה, אז גם שם יש הפתעות, פתאום סביליה מקום ראשון, ברסה לא פוגעת מההתחלה. מסי לא היה, אל תשכח. בסדר, אז מה, ברסה בנויה רק על מסי, בטח, אז חמור מאוד. מה לעשות? חמור מאוד. אז אתה רואה גם ריאל מדריד הייתה בנויה על רונלדו, מה לעשות? אז בסדר, אז לא ככה בונים קבוצה, שחקן אחד, תמיד יש את השחקן שלו על כולם. דבר אחד אני מסכים איתך פה דולב, שיש שוויוניות, שזה טוב, אני לא אומר שלא, אבל הרמה של הכדורגלנים בכדורגל הישראלי היא רמה בינונית ולא יותר מזה, זה מה שאני אומר. אין הרבה שחקנים עם יכולת אישית, נגיד אם ניקח את אתר פעם, שהיה יכול לעבור 3 מטר מרובע, אין את יוסי בניון, אין את קטן, אין את ברקוביץ', ואני יכול להביא לך 100 שחקנים כאלה, את נימני, שהיו בעבר. אין כדורגלנים כאלה היום. יש כדורגלנים בינוניים, שעם כושר גופני מצוין, ועובדים חזק באופן אישי, וגם בקבוצה, ומנסים בזכות זה להגיע ליכולות אתלטיות טובות, ולא יותר מזה. כישרוני okay. ממש דולב, בוא תביא לי כישרוני. לא, שמות... בוא תשלוף לי, בבקשה. אני אעשה סוד, עוד מעט נחשוב על זה. לא, אין, פעם היו עשרות שחקנים ביום. אני לא אתווכח, כי ברור שנימני ואתר ובניון וברקוביץ'. אחד בכל קבוצה דולב, אחד. היום אין לך הרבה כאלה. אגב, אני רוצה רק להתקשר למה שאיציק אמר בפתיח שלו, איך מרקו ישחק, ואני חושב שדווקא נגד מכבי תל אביב. אז תן לי חצי דקה, רק אנחנו גם לזה מיד נגיע, שלנו עכשיו הנושא הראשון, זה באמת המשחק של מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אבל לפני זה, רק נזכיר שבשעה הבאה אנחנו נחלק לאחד המאזינים את הכרטיס הזוגי האחרון למשחק בין מכבי תל אביב ומכבי חיפה. אם אתם עוד רוצים לנסות ולזכות, כנסו עכשיו לאתר של רדיו חיפה, יש לנו שם כתבה, נכנסים, ממלאים פרטים. בשעה הבאה נפתיע אחד מכם עם כרטיס זוגי במתנה למשחק הזה מחר בבלומפילד, מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. גם כרטיס למשחק הראווה, משחק השלום של ותיקי נבחרת ברזיל מול ותיקי נבחרת ישראל בסמי עופר ב-29 באוקטובר. גם לשם נפנק אתכם עם כרטיס זוגי בהמשך. אבל עכשיו בואו באמת ככה נפתח את השעה הזו עם הדיון הראשון, וזה המשחק המרכזי למחזור הרביעי בליגת הבורס על ניירות ערך, מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, הקלאסיקו הישראלי כמו שאומרים. ותומר, אני ברשותך אפתח עם עדכון שלך, שזה שגם אתר וגם יונתן כהן לא בסגל של איביץ', לא שהם לא בהרכב, הם לא בסגל, ולדעתי דרור, זה הדבר הכי משמעותי למכבי חיפה, ששניהם לא בסגל. לא בטוח. לא בטוח. חושב שזה מכניס מוטיבציה לא נורמלית בתוך מכבי. יש להם מחליפים יוצאים מן הכלל למכבי תל אביב, ותומר יספר יותר טוב מאיתנו. ברור שיש להם מחליפים טובים, אבל זה עדיין הפתעה גדולה מאוד. הפתעה, כן. יש לך הסבר לזה? תראה, אנחנו יודעים שמיונתן כהן, איביץ' לא כל כך מרוצה, היה גם תקרית ביניהם לפני איזה שבוע, הוא לא מרוצה, הוא אומר שהוא לא פועל טקטית נכון, ואנחנו למשל מאוד התפלנו שנגד כפר סבא הוא פתח בהרכב. אז כנראה שזה הספיק לו, והוא החליט להדיח אותו לגמרי, שזה הגיוני, איביץ' עובד ככה. לגבי אתר זה הרבה יותר מפתיע, כי אתר דווקא היה ביכולת לא רעה. זאת אומרת, הוא לא שיחק איתו בכלל במוקדמות, לא של ליגת האלופות ולא של הליגה האירופית, והיה נראה שיש שם העסק. ואז דווקא בליגה הוא התחיל להריץ אותו חזרה בהרכב, אבל עוד פעם, נגד בני יהודה, הוא פתאום במחצית. אבל אתה זה סיפור מתמשך. תקשיב, דולב, אני אמרתי לניסן, אני רואה שהוא חבר של אתר וזה.
הוא משחק כאילו שוקל 100 קילו. זה לא אתר, זה לא מה שהכרנו. אין לו את הזריזות, אין לו את הסיבוב, אין לו את היציאה, הוא כבר לא עובר שחקנים. זה עוד מהכוכבים האחרונים שנשארו בכדורגל, השחקנים המיוחדים האלה. הוא כבר לא אותו דבר, ואיביץ' לא פרייר. וכשהוא רואה את יונתן כהן ביכולת שלו, אז תשמע, אז הוא מבין שהוא צריך לנוח לשבת ביציאה, כי העונש הכי גדול לכדורגלן זה לא להיות בסגל, ורק ככה הוא יקבל אותם מחזרה. ואם דור מיכה, למרות הגול שהוא הפקיע, ימשיך בדרך, כי הוא גם היה קטסטרופה ליד היום, חוץ מהגול שהוא נתן נגד, מי זה היה? כפר סבא, ב-1-0 גול גדול לפי דעתי, כל מה שהוא עשה היה גדול, אבל אם הוא ימשיך ביכולות האלה, הוא גם ימצא את המקום שלו. זה מה שאני דורש ממאמני כדורגל, שיהיו כאלה שלא יהיה להם פעות קדושות. אתה מבסוט על לאיביץ'. אני מבסוט, כן, כי אתה רואה שיש כאן מאמן, שאין אצלו פעות קדושות, וזה מה שאני לא מבסוט עם מרקו, שהוא כל הזמן עם אותה שיטה, עם אותו הרכב כמעט, עם אותו סגנון, ולא משנה, ולא יוצא מהקופסה. זו הטענה היחידה שלי למרקו. אז אוקיי. באמת, במכבי תל אביב יש שחקנים שמחכים לצ'אנס שלהם, שחקנים כמו מתן חוזז, שאנחנו ראינו אותו בחצי עונה מצוינת בהפועל חיפה. פתיחת עונה מצוינת. אילון אלמוג, שראינו קצת... עשה בית ספר למכבי חיפה, כבר דיברנו לפני כן. רוני מאוד, okay. כך שיש מי שימלא את החוסרים האלה. עכשיו מה שרציתי להגיד, שאני חושב שדווקא מחר ודווקא למכבי תל אביב, הייתי מציע למרקו בלבול לעלות בשיטה של ארבעה בקו האחורי, ארבעה שחקנים, מכיוון שלחמישה אתה צריך באמת שיהיה לך שני תותחים בכנפיים, וזה אין לך במכבי חיפה, אלה נקודות התורפה לתמיד דווקא הכנפיים במכבי חיפה. אז בשביל זה שחק עם שלושה? וגם, לא, אז זהו, אבל אני אומר שאתה צריך שחק ארבעה כדי לעבות, אתה חייב לשלוט נגד מכבי תל אביב במרכז המגרש, אתה חייב לעבות את מרכז המגרש עם ארבעה קשרים, מהם שניים דפנסיביים שיהיו גרזנים במרכז, ויתנו לך את השליטה לפחות מרכז השדה, חשוב מאוד נגד מכבי תל אביב. זו הדעה שלי לפחות, למרות שאני לא מקצוע. זה לא, זה, אני מסכים בכל מילה מה שאמרת, רק אני אחדד את זה. הגיע הזמן שמרקו יבין שאם הוא רוצה לקחת אליפות, שיפסיק לחשוב כל הזמן מהפחד שלו שיש לו מהבלמים והמגינים. יש לו עכשיו בלם טוב, אני חושב. קיבלת בלם, כולם ראינו שהוא בלם ברמה גבוהה ביותר, גם מהירות, גם אגרסיביות, גם סוגר את, את הצידים, ימין ובשמאל. באמת רואה מהלכים, מהלך וחצי מראש. קופץ בראש מצוין, שכל בראש, יש בכל. קח אותו, תן לו לבד לשחק, שים לידו את מי שאתה חושב, אתה חושב חפשי חפשי, אתה חושב הרד הרד, ותן למגינים לשחק בצורה רגילה, ברביעה, וכל כך תולב מי שמבין קצת כדורגל, ורואה כמה של נטע לביא ולאשכנזי, חסר עוד אחד לידם, כי הוא משחק עם שרי וחזיזה, או מי שלא יהיה, רחוקים מהאמצע, כי האמצע של מכבי חיפה פרוץ, ולא בכתי, קריית שמונה הגיע לחמישה, שישה ושבעה מצבים, יכולתם לראות את זה, והכדורים שרקו ליד הקורות, רק בגלל הסיבה הזו. תגידו, מי לדעתכם מגיעה למשחק הזה פייבוריטית? על סמך חיפה. על סמך מה שראינו, העונה לפחות? אם ניקח את המוקדמות... כולם מדברים על מכבי חיפה, וזה מה שצריך להפחיד. זה לא כולם, זה מי שבאזור שלנו, אתה יודע. לא, תומר נמצא הרבה על הקו. אני לא חושב שיש פייבוריטית. מה אתה שומע במרכז, תומר? לא, אני רואה, תראה, היום יש את כל הבלגן הזה עם אתר ועם יונתן, אבל... תראה, קבוצה שמאוד מאוד מנוסה במאבקים האלה, מכבי תל אביב, בטח ב-6-7 שנים האחרונות. כן, אבל תראה את הסגל שעולה לשחק. הסגל פה לא, תשמע, זה משחק שקודם כל צריך להביא מלחמה וצריך להביא... כן, אבל תראה איך מכבי תל אביב נראים, מתחילת השנה מהקמפיין האירופי, מכבי חיפה נראים בשתי רמות... תקשיב, אני שמעתי אתכם מדברים על המחצית הראשונה של מכבי חיפה נגד קריית שמונה... לא פחות ממה שמכבי תל אביב. זה די ש... אגב, זה די שווה בשווה. אז זה מה שאני אומר. מכבי חיפה קריית שמונה, חצי אחד על הפנים, חצי שני טוב. אותו דבר, מכבי תל אביב כפר סבא. לא, אני חייב לתקן אותך. מאוד דומה. חצי ראשון גרוע מאוד, חצי שני, התעלות של שואה. תראה, הוא נפגע. אז מכבי תל אביב, חצי ראשון הייתה מצוינת. אתה יודע מה ההבדל? חצי שני הייתה גרוע. אתה יודע מה ההבדל בפיבוריטיות שאני רואה אותה? אוקיי. קצת פחות פחדנות של מרקו, ויותר יצירתיות התקפית. אז אתה תראה את ההבדלים. יש למכבי חיפה חלק קדמי מצוין. תן להם, תשחרר אותם. תשחרר אותם, שחק קוסט טו קוסט נגד מכבי תל אביב. אתה יותר טוב מהם כרגע. אני אתאכזב אם מכבי חיפה לא ינצחו. אני אומר לך את האמת. אני אתאכזב בתיקו. אני אתאכזב גם מכבי חיפה אלו וישחקו בונקר. אני מצפה שמכבי חיפה תבוא, תשחק, כמו בימים הטובים. אמנם זה לא אותם שחקנים. השאלה היא כבר שם. שינסו, שיבואו וישחקו כדורגל, שישחקו, לא יתגמדו מול מכבי תל אביב, אפילו שמדובר בבלומפילד עם 20,000 צופים צהובים, אולי יותר מזה, אסור להתגמד, צריך לבוא, לשחק, ושהטוב ינצח. תראה, מרקו יעשה מה שהוא עשה בשטרסבורג, הוא לא ישחק 3-5-2, הוא ישחק 5-3-2, שהמגינים יהיו אורתודוקסים,
שיתנו קודם כל בהגנה לא סופגים גול, זה מה שהוא רוצה. עכשיו, מפעם לפעם, אם יעלה רז מאיר או מבוקה, מי שלא ישחק שם, גם זה בכלל תעלומה מבחינתי, אני לא מבין את מרקו. העדפה שלו לרז מאיר ומשם מבוקה? זה פשוט מצחיק אותי וגם מגעיל אותי, אני אומר לך את האמת. למה אני צריך להגיל אותך? למה קיצוני? אבל לי, פעם אחת תסביר לי, למה אתה כזה קיצוני? כי לא יכול להיות, אני אגיד לך. אתה יכול לא אוהב את זה. לא, לא, לא. מגעיל אותך? מה זה מגעיל אותך? אני אגיד לך למה זה מגעיל אותי. פעם מישהו אמר לך שאיך שאתה מדבר זה מגעיל אותו? כן, אמרו לי. אבל אני לא מצטער, אני לא... אבל אני אוהב, אני אומר, אני מקסים, למה אני מקסים? אבל איציק, זה דיבור מזלזל ויעיר, זה לא יפה. אתה, אני ב-66 לא תשנה אותי. לא אתה ולא אף אחד. עכשיו, תן לי להסביר לך מקצועית. עזוב, בוא רד מזה, תגיד לי בארבע עיניים מה שאתה חושב. לא, עכשיו לא, אנחנו בשידור, מה? אני מבין שאתה נגד זה לא מהיום, אבל זה אני. שאתה נגד העשייה... לא, ממש לא, אני יכול להסכים עם הדעה. אני יכול להסכים עם הדעה שלך. גם בעיניי זה מוזר, אבל מגיל, מה מגיל בזה? מגיל, אני לא מתכוון, מגיל מקצועית. זו הכוונה שלי. כדורגל, זה מגיל אותי. למה? אני אגיד לך למה. הרי כל הזמן דובר שמבוקה בשלישיית בלמים הוא המגן הימני הכי טוב בארץ. מבוקה בשנתיים האחרונות הוא המגן, השחקן ההתקפי הכי טוב, יותר טוב מהחלוצים של מכבי חיפה. אני בכלל לא בטוח מה שאתה אומר. רגע, בשלושה בלמים. כן, גם דורמלו לי יותר טוב ממנו, גם בשלושה בלמים. לא, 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 בסדר, בוא לא ניכנסה. בסדר. הוא בישל מספיק גולים. אני מסכים איתך שדורמלו מגן מצוין. אני לא פוסל את זה. עכשיו, לבוא לקחת את רז מאיר, שבשמאל, למרות שלא רגיל שמאל, יותר טוב מצד ימין, ואני לא רואה דברים גדולים שהוא עושה רז מאיר בצד ימין בכלל. אתה יכול להגיד לי, להזכיר לי, זה משהו מיוחד שעשה לי קריית שמונה? מה, הוא כזה טוב הגלתית יותר ממבוקה? תסבירו לי. אני חושב שהוא יותר ממושמע. אז אני אגיד לך, מבוקה יותר אחראי. יפה, יפה, יפה. ענית לי על התשובה, מה שאני בא להגיד לך עכשיו. הוא מפחד שמבוקה הולך יותר מדי קדימה, ולא חוזר לאחור. והוא לא רוצה אותו בגלל זה. אז אני קורא לזה, אתה מגיל מקצועית, ופחדני, סליחה. תגיד פחדני. פחדני זה בסדר גמור. מגיל מקצועי, הכוונה אף פעם לא, מרקו לא מגיל אותי, אני אוהב אותו. מרקו לא מגיל אותי. אבל לא צריך להסביר את הדברים האלה. תשתמש במילים ש... אני הולך יותר על, אתה יודע, על הקטע אחד על העניין הזה, שזה פשוט מרגיז אותי. זה הכל. זכותך להתעצבן, זה בסדר גמור, לגיטימי. ומרקו יודע את זה, אני אומר לו. אז מי מגיע פיבוריטית? בוא נסכם את הנושא הזה, כי אין לי תשובה. לדעתי אין פיבוריטית. לדעתי אין פיבוריטית, אני גם מאמר שהמשחק הזה יסתיים בטקו. לא, אפס בלי שערים? זה מה שאני חושב. זה שאין פיבוריטית זה כבר התקדמות למכבי חיפה לעומת כל השנים האחרונות. לדעתי מכבי חיפה פיבוריטית, אני אומר לכם את האמת, מכבי חיפה בכל עמדה יותר טובה ממכבי תל אביב, למרות שההגנה שלהם לא מי יודע מה, גם ההגנה של מכבי תל אביב, תראה טיבי כל משחק, יש לו את הפלטה שלו לגול. גם כשהוא היה בסיס שלו, עכשיו הוא לא בסיס שלו. מכבי תל אביב, ארבעה משחקים אחרונים לא ספגו שער אחד. אין להם מגן ימני, אין להם שם לא את דסה, ואין להם לא את קנדיל. אין להם את אותו כוח הרתעה שהיה בצד ימין. היה עושה את העבודה. הסבורית חוזר, סבורית חוזר, ומי יודע איזה כושר הוא וכמה הוא בריא ב-100%. ותסתכל בקישור, תסתכל את דור פרץ, מתחילת העונה ועד היום. זה צל של עצמו, זה לא אותו שחקן. גם דור, גם מיכה... אבל זה חלק מהסיבה, איציק, שאנחנו עכשיו איתם בפיטים, והם לא פייבוריטים עלינו. אבל מכבי חיפה, יש להם שחקנים יותר טובים, יותר בכושר, רק תשחרר טיפה אותם התקפית. תשחרר אותם טיפה. לגבי נושא הפייבוריטית, ואת חושב שאיך הקהל מגיע, אני אתן לכם דוגמה לאחד המאזינים ששולח לי, שלראשונה מזה הרבה שנים, הוא לא מגיע למשחק במצב שהוא רוצה טקו. זה השינוי הגדול מבחינתו. זה שהוא מגיע ומרגיש כשווה, ומרגיש כאחד שיכול לנצח, והוא לא אומר תקו יהיה לי טוב, זה השינוי. זה מה שאני חושב בדיוק. זה משחק מאוד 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 חשוב. ניצחון זה אמירה מאוד מאוד חזקה. עד משמעי. של מכבי חיפה. עד משמעי. הפסד בנוסף ליכולת בינונית ומטה של מכבי חיפה, שוב חוזרים, לא יודע כמה צעדים אחורה. משחק... אני לא אוהב שמכבי חיפה באה ומשחקת טקטי להתבטל, ולחכות למכבי תל אביב בחלק שלה. בוא נתן במה לעוד כמה הודעות. יאללה. שעה. טוני רושם לנו לצוות הפאנל, לדעתי מכבי חיפה מסוגלת מחר להתמודד שווה בשווה, או שווה בשווה, מול האלופה מכבי תל אביב, וגם לקטוף את הנקודות. מכבי תל אביב היא אמנם האלופה, אבל גם היא אנושית, ויש לה נקודות תורפה שניתן וצריך לנצל. גם אם היוזמה וקצב המשחק יהיו בשליטת הצהובים, זה בסדר שמכבי חיפה תצא להתקפות מתפרצות, תבקיע ותנצח. תל אביב עדיין חזקים ומוכשרים, והיתרון שלהם, אבל יש להם בסיס שרץ הרבה שנים ביחד, זו עונה שלישית. ניצחון מחר הוא עניין מחויב מהמציאות, אך הוא גם דחיפה מורלית עצומה להמשך העונה, כי מה שרואים מכאן לא רואים משום מקום אחר. זה מטוני שמאחל בהצלחה. בוסמת רושמת לנו, עכשיו כשאיביץ' החליט לשלוח ליציע את שני שחקני התקפה הכי מסוכנים במכבי תל אביב, כמובן אתר ויונתן כהן, אין שום סיבה להמשיך בהרכב הגנתי.
מתחבר למה שאתה אמרת. מבחינת מרקו זה לא הרכב הגנתי, שתבין. מרקו, תראה, השיטה של 3-5-2, זה הרכב, זה שיטה הכי עקבית בעולם. בעולם, באמת שבעולם. אבל מרקו... אבל מה שאתה אומר, אתה אומר לשני עוצר אותם, הוא עוצר אותם. השני המגינים, כמו בנבחרת, שיחקו דאסה וטאואטחה, כמו שני חלוצים. זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה. זה מה שצריך להיות בשיטה הזאת. בוא נראה, יש לנו פה עוד איזושהי הודעה. לא, זה פחות רלוונטי, זה יותר לגבי הכרטיסים. אז כן, נזכיר גם הכרטיסים, שאנחנו מחלקים לכם בצהריים האלה את הכרטיס הזוגי האחרון למשחק מחר בבלומפילד, כרטיס זוגי לשער 5, שער האוהדים של מכבי חיפה בבלומפילד. אפשר עדיין להיכנס לאתר של רדיו חיפה, למלא פרטים, ואולי נפתיע אתכם עם שיחת הפתעה מלווה בשני כרטיסים זוגיים למשחק עוד היום כאן בפאנל. תומר, במכבי תל אביב מבינים שזה משחק שמאוד משמעותי להם להמשך העונה. חד משמעית. כי הם, לא הם, חיפה, הם, כן. הם בניגוד למכבי חיפה, כן מצרים על אליפות, הם האלופה בהווה, הם רוצים לשמור על התואר הזה, וגם עבורם האליפות עוברת דרך אותו משחק מחר. חד משמעית, הם גם דיברו על זה אתמול במסיבת עיתונאים, שזה סוף סוף סופר קלאסיקו גם, שאתה יודע, הקבוצות מגיעות במצב שוויוני למשחק הזה, מה שלא היה פה שנים, צריך להגיד, ולכן מבחינתם זה גם, איביץ' אמר את זה, אני רוצה לראות השיפור ההתקפי במשחק הזה. יכול להיות שאתמול באיזשהו מקום הוא רמז לנו על השינוי הזה שהוא הולך אבל לעשות. אבל מצד שני, הוא אומר, יונתן כהן, לא הייתי מרוצה ממך טקטית. לא, לא, למה קאץ'? אני אומר, הוא רמז אתמול שהוא כנראה הולך לעשות שינוי, ואנחנו לא קלטנו את זה. כי הוא אמר במסיבת עיתונאים, אני מצפה הפעם לראות חלק התקפי הרבה יותר טוב. ויכול להיות שבשביל לראות חלק התקפי הרבה יותר טוב צריך מבחינתו, שינוי. צריך שינוי. תגיד לי, מה עם הצילי? מתי הוא חוזר, הצילי? צילי, אין תאריך חזרה כרגע. גולסה? גולסה תוך שבועיים. הצילי לטעמי, זה הבעיה. הוא כבר מתאמן עם הקבוצה. לטעמי לא גולסה, לא אתר, לא יונתן כהן, לכל אלה מחליפים. המחסור החמור ביותר והחיסרון הגדול זה עומר הצילי, כלמעט דור מיכה, הוא השחקן הנוסף, היצירתי כרגע, עם יצירתי מוכשר מאוד. רק דור מיכה, הצילי מסוגל לתת מסירות, ביתות עונשין, שחקן מאוד יצירתי, וחסרונו מאוד מורגש. הודעה מרועי דולב, גם מול קריית שמונה, מרקו עלה עם 5 שחקנים בהגנה, קריית שמונה הגיעו ללא מעט מצבים. אם מכבי חיפה תעלה מפוחדת ולא בשביל לנצח, הם יפסידו, כי המעז מנצח. זו הודעה מרועי. רגע, למה לדבר קריית שמונה? בוא לדבר על רעננה. 3 בלמים, דקה 10, דקה 10 היה כבר 2-0, מה? אין ספק שהקהל רוצה לראות מכבי חיפה עולה התקפית יותר, מעיזה יותר, עם 4 שחקנים בקו האחורי. חבר'ה, אנחנו משחקים פה בבלומפילד נגד מכבי תל אביב, עם כל הכבוד, באמת, חבר'ה, מה זה שחק התקפי יותר? דווקא במשחק הזה, שאתה חוטף, שאתה משחק יותר סגור, אתה חוטף 3 שערים, 2 שערים, אז דווקא במשחק הזה בבלומפילד שחק יותר פתוח, זה יכול להיגמר בצורה מאוד לא טובה. קישור יותר מעובר, זה לא חייב יותר פתוח, קישור יותר מעובר. אם בסוף, אני חייב להגיד משהו, אוקיי? גם אם זה לא הכי סקסי בעולם להגיד את זה, וגם אם זה לא הכי סקסי בעולם לעשות את זה, אבל אם בסוף, במבחן התוצאה, מרקו הביא 7-9. בסדר, כל. ובמבחן התוצאה, עם ההרכב הזה ועם הסגנון הזה, הוא הצליח. גם אם לפעמים הוא שינה תוך כדי, והחליף, ועבר, אם זה עבד לו, למה לנסות ולקחת ריזיקות דווקא נגד מכבי תל אביב? במשחק הזה חשוב. כ7-9 שים לב נגד מי הוא הביא אותם, עם כל הכבוד, ואני לא מזלזל, אבל ניצחון בשיניים הרעננה. לדעתי זה יותר קשה ממכבי תל אביב במשחקים האלה. זה המשחקים שתמיד נפלת בהם. זה המשחקים שתמיד מכבי חיפה היה הכי קשה. נגד קריית שמונה. במכבי תל אביב ניצחת כל השנים? נפלת גם במכבי תל אביב כל השנים. אבל תמיד יש עובדות בשטח, עם עובדות אי אפשר להתווכח. הוא מנצח משחק מול קריית שמונה, שכמו שדולב אמר, לפני שנה ושנתיים, משחק כזה הוא היה מפסיד. אז בואו אני אתן לך את התשובה שלי. אבל אולי נגד מכבי תל אביב צריך כלים אחרים, ושיטה וסגנון אחר. אני לא בטוח שמכבי חיפה כרגע, בנקודת זמן הזו, בנויה לשחק יותר פתוח. בטח לא מול מכבי תל אביב. אני אומר דווקא להפך, קישור יותר מעובה. אין לי בעיה עם הקישור יותר מעובה. 4 בקו אחורי ו4 בקישור. אבל דיברנו על זה קודם. אבל זה לא אומר שאתה משחק יותר פתוח, שאתה מאבד את הקישור. סליחה, תן לי לענות לך משהו. באמת, משהו טוב, משהו נכון. תסתכל. בוא ניקח את המחצית הראשונה לקריית שמונה. אתה חוזר אליה למכבי תל אביב. עם האיכות שיש למכבי תל אביב, זה נגמר איפה. אתה בפיגור. אתה בפיגור אחד או שניים. אז זו התשובה שלי. דולב, הבנת אותי? זו התשובה שלי. אוקיי. 12:28 עכשיו כאן בפאנל, זמן לחידה לשישי, בוא נגיד שלום לדור ריקה, אלה ניקה דור. אלה, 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 צערים, טובים. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומכם? יופי, טוב, תודה. טוב חברים, אז יש לנו חידה מעניינת היום. רמת הקושי? בינונית פלוס. מאחד עד 10 כמה? 8. איך מ-1 עד 10, 8 זה כאילו בינוני ואז 8, איך? כי 10 זה טירוף. ובינוני זה 5? 7.
תשמע, אתה שלך, דוריקה, בינוני פלוס אני אמרתי. אתה בן אדם מיוחד ומיוחד. בסדר גמור. בואו נתחיל בבקשה. בבקשה. בירוק התחלתי ובצהוב סיימתי. בארון שלי תמצאו 3 אליפויות ותואר אישי חשוב. מי אני? שוב אני חוזר. בבקשה. בירוק התחלתי ובצהוב סיימתי. בארון שלי תמצאו 3 אליפויות ותואר אישי חשוב. מי אני? אם אתם יודעים, מי הדמות המסתורית לשבוע הזה של דוריקה, סמסו לנו את התשובה שלכם לוואטסאפ, 0526-250-250, הראשון שמזהה, גם יזכה בפרס שווה במיוחד, יזכה בארוחה זוגית, בבלק בר בורגר, וזה טעים מאוד. אגב, אני חושב שהראה... את המוגזמים של בלק כבר ניסיתם? ואת הממש מוגזמים? עכשיו בבלק, סדרת ההמבורגרים לאמיצים בלבד. בלק, גרנד קניון וסינמול. מה אתה אומר? אני רוצה להגיד רק, אני לא יודע אם זה קשור לתשובה, כי אני לא יודע את התשובה, אבל צהוב זה לא חייב להיות מכבי תל אביב, לצורך העניין. נכון, ניקה? מה אומר דוריקה? זה לא קשור לתשובה. לא קשור, אוקיי, בסדר. זאת אומרת שזה לא מכבי תל אביב סיים? אני חושב שאני יודע מי זה. זה מגיע מהמשחק, זה קשור למשחק של מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב. מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. אבל סיימתי בצהוב, צהוב זה יכול להיות גם, אני יודע. מכבי תל אביב לשאלתך. אוקיי. הנה, קיבלתם רמז. זה כן מכבי. עכשיו ווינר. אם לא תשלח, איך תיקח? ממשיכים יחד איתך דוריקה. אתה פה עכשיו בטירוף. אני הולך על אייל ברקוביץ'. מתחילים בליגה. מה קשה ברקוביץ'? הוא סיים במכבי תל אביב. הוא התחיל בירוק. זה לא ברקוביץ', הלאה. לא, אין הלאה, זהו. אוקיי, אנחנו בווינר. למרות שבר יש פותר תשובה, ראיתי. מתחיל בקוף? יש המון הודעות, אז כבר יש פותר, נכון? דרור קרוב. אוקיי, יאללה. טוב, חברים, ליגה איטלקית, קליארי פוגשת... רגע, רגע, אתה לא מסתכלים בשבוע שעבר. נכון, בשבוע שעבר, נכון. אני מוביל. תומר קניאס ודולב עם 5 ניחושים נכונים. מתוך 8? מתוך 8, תומר עם 4. אולי, אם אני שולח טופס של 5-8. אמרת שאני ב5, לא? לא, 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 לא. אתה עם 4 ניחושים. אז מה המצב ביני לבין דולב? אנחנו די קרובים. אני עוד לא סיכמתי את ה3. רגע, וכמה אני הייתי בסיבוב הראשון שעשינו? היית אחריי ואחרי דולב. היית חלש. חלש הייתי? כן. דורון במקום האחרון עם 2 ניחושים, אז... איפה הטבלה? שכן לך הטבלה מסודרת, איקה? לא, יש... אתה חייב לעשות... איקה, אנחנו פה, סטנדאפ גבוה, אתה רוצה... בגלל שאנחנו מחליפים פאנליסטים כל שבוע, אנחנו נעשה סיכום בשלב מסוים. אבל איפה הטבלה? יש טבלה. יש אקסל בבית, שמור בכספת. איקה, שבוע הבא אנחנו רוצים פה טבלה מסודרת, בשלוף כל אחד מה המצב שלו, אם לא אתה מנודה מהתפקיד. אין בעיה. יאללה, בואו נתחיל, פינה ראשונה. מתחילים ליגה איטלקית, קליארי פוגשת את גנוע, שתי הקבוצות מגיעות לאחר ניצחונות. תומר. איקס. איקס 2.85. 1. 2.15. גם אני קליארי, ניצחון ביתי. אני עם דרור גם אחת, קליארי. אוססונה ריאל בטיס. תומר. שחקים. 1. תן את היחסים עליהם. 1-1. אוססונה עם 2.25, טיקו 2.90, וניצחון של בטיס 2.60. אני הולך על איקס. אני 1. הפתעה ריאל בטיס. אגב, ריאל בטיס במקום ה-15 בטבלה. אני הולך על איקס. איקס. עוברים לליגה האיטלקית, סאוטהמפטון, בורנמוט. איזה ליגה? סאוטהמפטון. בליגה האנגלית. כמו בארץ נדר, סאוטהמפטון. סאוטהמפטון. נגד בורנמוט? 2. 1. 1, יחס של פי 1.95. סאוטהמפטון. סאוטהמפטון. אתם לא עם ארץ נדרת? החיקוי של טייכר לברקוביץ'. אני הייתי בסאוטהמפטון. זה גדול. סאוטהמפטון. כולם אמרו? כן? כן, סאוטהמפטון. יאללה, אז עוברים לליגה הגרמנית. שלקה מארחת את מיינץ. שלקה במקום השישי, מיינץ במקום ה-16, מתחת לקו האדום. 1. 1. שלקה. שלקה יחס של 1.55, מיינץ מקבל את 4.15. סיימנו? אכן כן. תודה רבה, בשעה הבאה, נהיה עם פינת ווינר על תארת הליגה הישראלית עם המחזור הרביעי בליגת הבורסה לניירות ערך. עכשיו פרסומות, מיד חוזרים לפאנל. אם לא תשלח, איך תיקח? בחסות בלק בר בורגר. התואר שלנו הוא בהמבורגר איכותי. מה התואר שלכם? בלק נייטס. מחירים מיוחדים כל יום, כל שעה ורק לסטודנטים. בלק, גרנד קניון וסינמול. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. רדיו חיפה.
הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ. I'm hybrid, I'm crossover. I am the new Kia Niro. Kia Niro Hybrid החדש, עכשיו בתנאי השקה מיוחדים. פרטים מעולמות התצוגה, כוכבי 9920. כפוף לתקנון. מצדיעים למוזיקה הישראלית הים תיכונית. פסטיבל כתר המזרח חוזר בגדול בפעם הרביעית עם אייל גולן, עדן בן זקן, נסרין קדרי, עדן חסון, רותם כהן, מאור אדרי, כנסיית השכל, שמעון בוסקילה, סבלימינל, מושיק אפיה ויסמין לוי. משרד התרבות והספורט מזמין אתכם לפסטיבל כתר המזרח, פארק אגם החורף בנתניה, ב-24 בספטמבר. הכניסה חינם לכולם. חפשו ברשת כתר המזרח. אתם תשבו סביב שולחן החג ותחגגו את ראש השנה, או כשתשבו בסוכה אצל אלפי ישראלים, ניצולי שואה, עריריים ונזקקים, המקרר יהיה ריק. אתם יכולים לעשות את השינוי. שלום, כאן שמעון סבג, מנכ"ל ומייסד עמותת יד עזר לחבר. שנים ארוכות אנו פועלים למען התושבים שידם אינה משגת, מסייעים בדיור, סיעוד וחבילות מזון. בחגי תשרי הפניות לעזרה מצטברות, ובעת הזאת אנו זקוקים ממש לתמיכה שלכם. לפרטים ותרומות חייגו עכשיו כוכבית 8602. תודה וחג שמח. בחירת ראש השנה, ביום ראשון, במחסני חשמל. גם כפל מבצעים וגם עד 40% הנחה על כל החנות. בחירת ראש השנה, רק ביום ראשון, מחסלים את כל המלאי עד הפריט האחרון. המחיר נמוך מדי, במחסני חשמל. לידיעת ציבור הנהגים, בימים ראשון עד חמישי, ה-22 עד ה-26 בספטמבר, מהשעה 21:00 ועד 5:00 למחרת, תחסם לתנועה נסיעה ברחוב דורי, בירידה מצומת לוחמי חירות ישראל עד לצומת נווה גנים, לצורך עבודות תשתית לפרויקט הרכבל. אנא שימו לב להסדרי התנועה ולשלטי ההכוונה במקום. מתנצלים על אי הנוחות ומודים לכם על הסבלנות. חברת יפה נוף. וישי, מותג הדרמוקוסמטיקה מערי הוולקנו בצרפת, בהצעה מיוחדת. היום, יום אחרון למבצע. שניים ועוד אחד מתנה. קנו שני מוצרים ותקבלו את השלישי מתנה. וישי, להשיג בבתי מרקחת ובסניפים נבחרים של רשתות פארם. כפוף לתקנון. פייר סייל! מבצעים לוהטים לחגים ברשת לגעת באוכל. עד 70% הנחה על מאות מוצרים. ומתנות אש. לדוגמה, מחוות תפעל תוצרת צרפת ב-85 שקלים ו-90 אגורות במקום 289 שקלים. חיפה, קניון, גרנד קניון. הלו, מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חאלד אדאווי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס, טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט כרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת פרגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חאלד אדאווי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה. מחכה לך, וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חאלד אדאווי, כביש דורי, בתחנת הדלק. פותחים שנה, סוגרים פינה. מבצע חגים בעלם. 20% הנחה על מגוון מוצרים. ונוסף על כך, 150 שקלים בתווי קנייה דרים קארד על כל קנייה ב-1,000 שקלים. פותחים שנה, סוגרים פינה ו... כפוף לתקנון. לכל הטסים בספטמבר, אף אחד לא צריך לדעת שהמתנה לחגים עלתה רק $29. מבטיחים שאנחנו לא נגלה. מתנות לחגים בדיוטי פרי, עשרות מותגי ביסום, טיפוח ואיפור מובילים ב-$29 בלבד. אל תפספסו, בכל זאת, לא בכל יום אתם בדיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון. שנה טובה. שנה טובה מהרמיטאז'. הרמיטאז', הרמיטאז', הרבה יותר מאלכוהול. הרמיטאז', הרמיטאז', הרבה יותר מאלכוהול. הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ. וישי, מותג הדרמוקוסמטיקה מערי הוולקנו בצרפת, בהצעה מיוחדת. היום, יום אחרון למבצע. שניים ועוד אחד מתנה. קנו שני מוצרים ותקבלו את השלישי מתנה. וישי, להשיג בבתי מרקחת ובסניפים נבחרים של רשתות פארם. כפוף לתקנון. פאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות.
חזרנו 12:38 כאן בפאנל של רדיו חיפה, אנחנו עם עוד קצת הודעות של מאזינים שלא הספקנו לפני הפנת ווינר, ואז נמשיך הלאה. שרון, רושמנו, חברים, זה בסדר לפתוח זעיר, סלש פחדני יותר ולא לספוג, לפחות בהתחלה. בהמשך, בהתאם להתפתחות, אפשר מרקו יכול לעשות שינוי ולשחק טיפה יותר התקפי, להוציא בלם, מכניס עוד שחקן כמו ווילצחוט. הוא בחר לנו כולם דווקא טוויטחוט. אני מקווה שזה לא יהיה בפיגור, כי מרקו עושה את השינויים האלה רק בפיגור. תן לי לאמר שווילצחוט לא ייכנס במשחק הזה. יש לנו הודעה מתומר, צהריים טובים, בואו נכנס רגע לפרופורציות. מאז 2012-13, שני ניצחונות לחיפה, 8 תוצאות תיקו ו-18 שערים, לעומת הצהובים עם 16 ניצחונות, 8 תיקו ו-47 שערים. בואו נזכור גם שניצחנו שני משחקים ועשינו תיקו, אבל עדיין אנחנו לא נראים מספיק טוב כמו קבוצה בומבסטית ומראים את כל היכולות שלנו. אנחנו עדיין לא פייבוריטים, אבל הרבה יותר אופטימיים. לגבי מערך, עד עכשיו זה לא הכי יפה, אבל כן יעיל, נקווה לניצחון חיפה, זו הודעה מתומר. עוד מעט נמשיך עם עוד הודעות, עכשיו... אני חייב להדגיש, צודק, שמכבי לא נראית עדיין מספיק טוב. אבל זה שבונים על משחק שכול, זה לא שמכבי נראית מצוין, זה שגם מכבי תל אביב לא נראית מספיק טוב עד עכשיו. זו הסיבה היחידה שבונים על משחק שכול. מסכים? אנחנו עוד נתן נחזור לעסוק במשחק של מחר, 8:30, בלומפילד, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפוך יותר נכון לומר, מכבי תל אביב במערכת מול מכבי חיפה, כמובן שידור חי כאן במסגרת שבת של כדורגל, אבל עכשיו בואו נעסוק במשחק של יום ראשון, נגד הקבוצה שבמקום השני בטבלה הפועל חיפה, שתארח את הפועל חדרה, מגיע אחרי 4-0 ענק הפועל חדרה, יש כבר הספידו אותה לפני תחילת העונה ואמרו שהיא לא תסתרות את העונה הזו בליגת העל ותרד בסיומה לליגה לאומית, ובינתיים הכל פתוח, במיוחד אחרי ה-4-0 של הפועל חדרה בשבוע שעבר. יום ראשון, 8:15, סמי אופר, שידור חי כאן ברדיו חיפה מ-7 בערב עם הפריגיים, הפועל חיפה, הפועל חדרה, בואו נדבר על זה. דרור, איך אתה רואה את הסיכויים של הפועל חיפה נגד חדרה? הפועל חיפה ברור של המשחק הזה בניגוד לטדי באה פיבוריטית, והצטרך ללמוד איך לבוא ולשחק פיבוריטית, למרות שבניגוד לשנה שעברה, אני חושב שיש להפועל חיפה את הכלים, סילבס יכול לעשות את הסוויץ' והפועל חיפה יכולה לשלוט במשחק, השאלה אם היא תצליח גם לתרגם את זה לניצחון, אני רואה את זה משחק עם יתרון של הפועל חיפה, אבל אפשר, כפי שאמרת, לפסול את חדרה. זלזלו בהם מהר מאוד, פסלו אותם. 4-0 לא. אני יכול להבין מקצועית למה. הרבה שחקנים הלכו, לא הביאו חיזוקים מסיביים. זאת אומרת, אפשר להבין את ה... במרכאות את הזלזול או את ה... אבל הם יודעים לקחת את השחקנים הרעבים האלה, כמו ששנה שעברה לקחו את אילון אלמוג וקארצ'ה במכבי תל אביב, אז יש להם עדיין שחקנים. לוסיו שלא נגמר, החלוץ... הם באים גם אחרי 4-0, בין הטובים בליגה. נותן להם המון המון ביטחון. יש להם את אליאל פרץ, קשר יוצא מן הכלל תמי, שגם מבקיע שערים. עכשיו יצטרף אליהם שוב אבו פאני. והם מצליחים מפה ומשם לאסוף שחקנים, ואם יש מאמן טוב, הוא יודע גם לעשות מהם קבוצה. עד כמה החיזוק של אבו פאני וגם יאב גרופינקל שיצטרף אליהם, עד כמה זה משמעותי לחדרה? תשמע, אבו פאני שחקן מעולה. כן, אני חושב שאבו פאני שחקן נהדר. שחקן מעולה. עלה במכבי חיפה, אני מאוד אהבתי לראות אותו. ואני חושב שהוא בא להפועל חדרה עם, אתה יודע מה, הוא עבר פה סדרה של אימונים מדהימים פה מתחילת העונה. הוא מגיע בכושר מוכן. בכושר גופני מעולה, הוא גם בכושר משחק, ומרקו מחזיק ממנו, מפה עד להודעה חדשה, מה שמרקו לי אמר עליו לפחות, שהוא, עוד שנה שעברה, שהוא רואה בו ב-11 הראשונים של נבחרת ישראל, ככה מרקו אמר לי. השמונה הזו בקמפיין הזה. למה להשאיר אותו? כי יש היררכיה. ומה לעשות, ויש את פשיצ'ירי פה, ועכשיו הביאו את, את הקמרוני, ויש את נטל אבי, ויש את אשכנזי, ויש את פלקוצ'נקו, ויש את חזיזה. אני לא קונה את זה. מלא, כן, יש, אז מה? אני מה, לא קונה את זה, אם הוא שחקן כזה גדול, אתה בין לו שחקנים על הראש, או שהוא לא מספיק גדול, מה? זה לא תלוי רק במרקו, השחקן רוצה לשחק. לא, אבל אם מרקו, אמרת שחקן אבל מרקו, אז מרקו אז מה אתה מביא לו לראש כאלה שחקן אתה לא לשחק? מרקו, זה לא מספיק לו, הוא רצה כל תחרות לכן הוא הביא... מה לא מספיק לו, שחקן ל-11 שלו נבחרת לא מספיק לו? לא, הוא אמר שלדעתו בעתיד, הוא לא... מתי זה בעתיד? עוד 20 שנה? רגע, כל מה שמרקו אומר זה חייב להיות, זה מה שהוא חשב. אני מתייחס לך... אבל בוא נעבור לפועל חיפה, תראה. בקיצור, עד כמה זה משמעותי לחדרה? משמעותי מאוד, מאוד משמעותי, אבל אני אומר לך, ואני אמרתי את זה, אני לא יודע אם היום או בעבר, היום כל קבוצה יכולה לנצח כל קבוצה בליגת העל.
ממש ככה. הקבוצות הקטנות, לפחות יש 7-8 כאלה בינוניות קטנות, שאחת בטח יכולה לנצח את השנייה. תראה, רעננה, אני אמרתי שהיא קבוצה ברמה של ליגה לאומית, ניצחה את ביתר ירושלים משום מקום, פתאום קיבלה רביעייה מהפועל חדרה. אז שתבינו, שם הקבוצות האלה, אם קצת יהיה להם חוצפה התקפית, עם משחק טקטי הגנתי, קבוצתי, יכולים לעשות... כל קבוצה, כולל כפר סבא, כולל קריית שמונה, שעד עכשיו עם שלושה הפסדים, גם יכולה לנצח את ביתר בשקט. עכשיו, החלשה, איפה הבעיה שלי בפועל חיפה? נסיונה, נכון, איפה הבעיה שלי בפועל חיפה? שיחקתם נגד מכבי, שיחקו נגד מכבי חיפה? 0-0, סילבס השיג את מה שהוא רצה. יצא החוצה, הייתה לסילבס חוצפה התקפית, עוד שחקן וחצי, עוד מחליף התקפי, הוא ניצח את המשחק, והיו מצוינים. כפר סבא ניצחו 1-0 ברביעייה רגילה. עכשיו השאלה נשאלת, אני בטוח גם שהוא מתלבט בסילבס. האם אני צריך לשחק נגד חדרה עם שלושה בלמים בבית? אני מקום שני בליגה? או אני צריך להכניס שחקן התקפי אחד יותר שיהיה לי, ורביעה רגילה. מה אני עושה? זו ההתלבטות הכי קשה שלו, אם אתה שואל אותי, שלא ימשיך עם שלושה בלמים, הוא צריך לעלות מהלך אחד קדימה, ולנצח ברביעה רגילה, ונגד הקבוצות הגדולות שעבור... אתה יודע מה, דווקא אין לי בעיה שסילבס ימשיך עם שלושה בלמים, למה? כי שני השחקנים המגינים בכנפיים, הם תוקפים לטעמי לפחות, בצורה הרבה יותר טובה מאשר המגינים של מכבי חיפה. גם דור מלול, וגם בלילתי שהבקיע שער, אני לא יודע איך הגיע השער הזה, עד עכשיו הוא לא מבין, אבל דור מלול ברביעה הוא גם מצוין מתקיף. מצוין. אני אזכיר לך רק את העשר הדקות הראשונות בדרבי, שהם שחקו עם שלושה, שהוא וגילי ורמות עשו למכבי חיפה בחצי ימין בית ספר. אני לא יודע אם אתה זוכר את זה. עושים איתך. את הקטעים האלה. גם ברביעה הוא יכול להיות טוב. בלילתי מתגלה כמגן שמאלי עם המון רגש ברגל, הובלת כדור עם ראש למעלה. הוא פשוט מגן שבאמת יש בו משהו. קודם כל התקפית הוא מצוין בלילתי. אני לא הכרתי אותו. אני הכרתי אותו, הוא המון שנים בליגה הלאומית ועושה עבודה טובה. השאלה הגדולה, ולזה אני חושב שסילבס מתכוון, אני חושב שגם בלילתי וגם דור מלול עם שני בלמים פחות טובים יהיו מבחינה הגנתית. וזה אבל, הסיכון אוקיי. שהוא מפחד לקחת. אני מסכים, אבל אתה משחק נגד הפועל חדרה ואתה רוצה להתקדם, אז זה השלב שלך להתקדם, לשחק עם רביעה, עם שחקן התקפי יותר, נגיד עם גדי קניוק, לתת לו לשחק בהרכב, להוציא בלם. אז לאו דווקא בלם אולי, כדאי להוציא מישהו מהקישור ולהכניס את גדי קניוק. לא, כי סרדל וטפוקו, אם הם ממושמעים, כמו נגד ביתר, וסרדל בטוח ממושמע, טפוקו פחות, יכולים לעשות את העבודה ולהרוויח את הבלם במרכז המגרש. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם יש לך שלושה בלמים נגד חדרה, וקשר אחורי אחד, זה לא מספיק טוב? למה אתה צריך גם שני קשרים אחוריים? אז תוציא קשר אחורי אחד ותיתן לגידי קניוק. אתה לא יכול להוציא לא את הפוקו ולא את סרדל. ששניהם היו מצוינים. אגב, חייבים לתת מילה טובה על סרדל. אני שומע עליו ביקורות. שהיה עד השנה. א', אני גם רואה בעיניים, אבל אני שומע דברים מדהימים. נכון. דולב, אני שומע אותו עדי הפועל חיפה והרבה שנים. ואגב, מזל טוב, הוא התחתן. מזל טוב. אחד השחקנים הכי פחות מוערכים בהפועל חיפה בשנים האחרונות היה סרדל. בכלל בכדורגל הישראלי. בכלל בכדורגל. ירדו עליו, והפועל חיפה משחקת עם הסרדל. מי ירד עליו? דור, כל פעם שהוא נכנס, הוא הוכיח את עצמו. המון אוהדים ירדו עליו שנים ארוכות. אני יודע מה דיברו עליו, אבל עכשיו סוף סוף, לא יודע מה הוכיח, עכשיו סוף סוף, הוא מוכיח למה הוא היה כבר בגיל כל כך צעיר בנבחרת האולימפית, בנבחרת הנוער, אם אני לא טועה. גם בתור מגן הוא היה מצוין. גם בתור בלם הוא היה מצוין, גם בתור קשר אחורי סלש 50-50. אולי עכשיו זה התפקיד הכי מתאים לו. הגול שהוא עשה זה גול, גול גדול, גול מהספרים, באמת מספרי הכדורגל, אתה יודע, לחלץ, לתת פס, לקבל דאבל, לבוא מאחורה, להוציא בשמאל כדור מדוד כמו שכתוב בספר. תשמע, הוא עשה גול גדול, ומבחינתי הוא היה מספר אחד במגרש, ובפליימקר נתתי לו 8, אני חייב להגיד את זה. יפה, צם גבוה. סך הכל הפועל חיפה, באמת אני רואה את ההגנה שלה, אני חושב שזה אחת ההגנות החזקות בליגה. אפס שערי זכות, הגנה חזקה, שוער מצוין, שוער טוב, הגנה, לא מורגש החיסרון של שטקוס. תשמע, נגד ביתר ירושלים, צריך להגיד את האמת, ביתר זיקה הרבה בכדור, היא לא הגיעה ל... לא הייתה לה ביתה אחת מרחוק למסגרת, זהו. נגד מכבי חיפה, אותו דבר, מכבי חיפה היה 2-3 הזדמנויות, אבל זהו, לא היה, אתה יודע, השוער שם, הבוסני, לא עבד דקה אחרי דקה, השתתח והוציא כדורים מהחיבור. דקה חמישית לקח כדור מחזיזה בראש. ולקח כדור מירדן שואה בראש. זה יותר החטאה של שואה, כי הוא... בסדר. אבל הוא לקח את זה, עושה את העבודה, אתה רואה את המנהיגות שלו בשער, אתה רואה מה הוא מקרין להגנה, את הביטחון, את הרצח בעיניים, וזה מה שאני אוהבים. אני אוהב שוערים משוגעים. זה מה שאני אוהב, והוא כזה. אתה רואה את הטירוף שלו. לענות דעתי הפועל חיפה, כדי לנצח את חדרה, היא צריכה להגיע למשחק הזה פייבוריטית.
צריכה להרגיש אנחנו פייבוריטים, אנחנו באים לנצח ולדרוס. השאלה עם הפועל חיפה מסוגלת לבוא ולהרגיש אנחנו פייבוריטים, כי הם תמיד אוהבים לבוא השאלה קטנים יותר. מה חיים סילבס יקרין להם מבחינתו כמאמן, שהוא צריך לבוא ולשחק עם חלוץ אחד יותר, בלי לזניח את ההוראות הטקטיות הגנתיות הקבוצתיות. אתם מדברים על ההגנה של הפועל. ההגנה של הפועל לא מתחילה בחמישייה מאחור. היא מתחילה מלמעלה. כולם ממושמעים מלמעלה, וזה עובר עד למטה. כי אם שחקן וחצי יזייף מוטה פופו... אגב, זו הסיבה למה שמר תומר, שגם נגד ביתר, גם נגד מכבי חיפה, לא ראינו הרבה ביתות לשער. כי ההגנה של הפועל חיפה מתחילה מלמעלה. ולמה אני משמח על חיים סילבס? אני אגיד לך למה. כי חיים סילבס ראה מה קרה בכפר סבא במחצית הראשונה. הפועל חיפה הייתה מופקרת שם ברמות גבוהות ביותר, והיה צריך להיגמר 3-0 לכפר סבא בחצי. הוא עשה את המהלכים שלו, הוציא, סידר, הכניס, שינה שיטה, ועשה את מה שעשה. ועכשיו גם הוא צריך להיות ורסטילי, לחזור, אבל עם למידת לקח מהחצי הראשון בכפר סבא. אם הוא יעשה את זה, אז אתה תראה את העליונות ואת הפבוריטיות שלה, לדעתי. אני רוצה להתקן אתכם משהו בנוגע לביתר, הקבוצה שלי פשוט חמות רצח כרגע. אז לאחר האימון קיים חוגג שיחה עם בניון ורוני לוי. חוגג אמר לבניון ורוני לוי, אני סומך עליכם במאת האחוזים, מעמדכם בכלל לא עומד על הפרק, אני מאמין בכם בדרך כרגע יותר חשובה מהתוצאות, ואני רואה את העבודה שלכם ויודע שהכל יהיה בסדר. זה אגב אחרי שהוא כבר שוחח עם השחקנים היום ואמר להם, חבר'ה, תתחילו להרים את הראש, אבל תתחילו להרים אותו מהר. אז בסדר, זה דווקא הודעה טובה, אני חושב ש לא אמנתי, ומה שאני גם ידעתי ש לא הולכים ומפטרים צוות למרות, לא מפטרים, ברור שלא מפטרים כל כך מהר, ואנחנו יודעים אבל מצד שני מה זה אומר כשמתחילים לתת תמיכה וגיבוי. שמע, תוצאות בסופו של דבר דור יכריעו, אין פה, אתה יודע. אגב, אני לגבי קריית במשחק, משחק פנטסטי, יש קריית שמונה. אגב, גם לגבי קריית שמונה לא אופטימי לגבי ביתר, אנחנו נדבר על זה בשעה הבאה. לא הבנתי. אני לא אופטימי בשביל ביתר נגד קריית שמונה. אי אפשר לדעת, אולי הכי לחוצות שמגיעות למשחק. נכון, זה גם לקריית שמונה אחרי שלושה הפסדים. אתם יכולים להסביר לי, לשאול אתכם שאלה, איך מוח כמו אוחנה, מוח כמו בניון, מוח כמו רוני לוי בנו קבוצה, שאני אמרתי שתהיה אלופה? לא מאוזנת. איזה לא מאוזנת, שכונתית? אולי, לא יודע. בואו נחכה קצת. נכון, לא מורידים ולא מעלים. יכול להיות שפתאום אם יתחבר אליהם זה יהיה בום. יכול להיות שאם זה יתחבר אליהם פתאום זה יהיה בום, אתה יודע. יציג, אתה נתת את התשובה לבד, אמרת מוח, מוח, מוח. לא צריך כל כך הרבה מוחות, מספיק מוח אחד מבריק. לא צריך כל כך הרבה. ברשותכם, אנחנו לקראת סיום השעה הראשונה. בשעה הבאה, אנחנו נהיה המאזינים, גם מכבי, גם הפועל, לקראת המשחקים של שבת וראשון. הוואטסאפ פתוח להודעות שלכם, 0526-250-250. עוד בשעה הבאה, נהיה הפתרון של החידה לשישי, פינת ווינר, וגם נחלק כרטיס זוגי למשחק של יום שבת, מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. הכרטיס הזוגי האחרון שנשארנו ביד, וגם כרטיס זוגי למשחק הראווה, משחק השלום בין ותיקי נבחרת ברזיל לנבחרת ישראל. גם קקה אישר את הגעתו למשחק ב-29 באוקטובר בסמי עופר. כל אלה בשעה הבאה. עכשיו ברשותכם אני רוצה שנצרף אלינו לשידור את גלי רז, שהוא מהמועצה האזורית מתי אשר, על תחרות האופניים מגדל אפיק ישראל שמגיעה לישראל. אוטוטו זה קורה. אלן גלי, צהריים טובים. צהריים טובים לך ולכל המאזינים. אז אמנם אנחנו כאן בעסקה כדורגל, אבל אין כמו לעשות ספורט ולשמוע על האתגרים שמסביב, ואתה הולך לספר לנו על האירוע של 4 ימים עם חוויית חיים שבאמת פעם ראשונה בישראל, משהו שקורה בעולם, מגיע גם אלינו כאן בישראל. לא, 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 אני אתקן אותך. תקן אותי. אז זה יהיה פעם שביעית בישראל. אצלנו במטה אשר, השנה השביעית, כל מתחם המועצה הופך לכפר אופניים. רכיבה של 4 ימים רצוף בכל מרחב הגליל המערבי. זה הישג בלתי רגיל שהצלחנו להביא אותם. בואו נקרא לזה בגדול, הג'רו של רכיבת שטח בישראל. משתתפים 160 רוכבים מחו"ל, 26 מדינות, 16 אלופי מדינות. 440 רוכבים מהארץ, זה רכיבה קשה בין 80 ל-100 קילומטר כל יום. ביום רביעי זה מתחיל, ה-25 לחודש, פרולוג ממתי אשר, הזנקה נגד השעון, כל 30 שניות זוג, זה תחרות של זוגות, הם צריכים להגיע ביחד. זה משהו כמו 300 זוגות, נכון? כן, נכנסים לתוך העיר אקו עם מסיבות די-ג'יי וחוזרים למועצה. אז נקות בחמישי ושישי ושבע בבוקר, יש לנו מפת צפיות שאזרחים יכולים לבוא ולראות את הרוכבים עוברים בשטחים. אפשר להיכנס לאתר בגליל.com, רואים
אפשר לבוא בצורה חופשית, לעודד את הרוכבים. אז תגיד, גלי, חוץ מבוא ולעודד ולראות וליהנות מכל ההפנינג ומה שמסביב, מי שעוד רוצה גם אולי להירשם ולקחת חלק, זה אפשרי או שזה רק מי שכבר נרשם מראש? ההרשמה לאירוע הגדול נסגרה כבר, עד לפני שבוע הייתה הרשמה גם לשבת, למי שלא משתתף בכל התחרות, אבל זה לרוכבים יותר מקצוענים, אבל אנחנו לשבת הבאנו הפנינג אופניים, שהוא יצא בבוקר ממתחם ביג רג, ואחרי ההזנקה הגדולה של שבת בשעה 8, עומדים לרשות האנשים 100 זוגות אופניים שרוכבים על קטע מהמסלול המקצועי, שיוצא מביג רג בה. ומרגישים, למעשה הם מרגישים כמו המקצוענים לכמה דקות, רוכבים, נהנים. מרגישים כמו המקצוענים, משטח עם קפיצות, תלתותי אופניים. זו חוויה, קשה להעביר אותה ברדיו, במלל, לראות מסה של 600 רוכבים בבת אחת, שזה כל השלושה ימים, ובשבת קרוב ל-800, יוצאים בבת אחת, תחרות מרהיבה. חגיגת אופניים נשמע, בקיצור. אירוע מקצועי ברמה בינלאומית, שידור ישיר בערוץ 5 כל בוקר עד הצהריים. יפה מאוד. מעבירים את זה גם ליורוספורט. נשמע טוב, אנחנו נהיה שם. חוויה מהסרטים. שווה לכולם לבוא לראות ולראות. בהחלט נבוא עם האופניים. גלי רז, מהמועצה האזורית מטה אשר, שיהיה לכם המון בהצלחה עם מגדל אפיק ישראל, נשמע מדהים. לא, אני אגיד לך עוד מילה אחת. בזרזות? הפתיחה לפני החגים, בחגים תבואו לראש הנקרא, לאקו, שייט בסירות טורנדו, מוזיאונים, תכננו כבר את החופש, אנחנו פותחים פה את חגיגת חופשת התיירות בגליל המערבי. אמן, שיהיה טוב ויעבור בשלום, ושכולם יבואו ויהנו. גלי, תודה רבה לך ושבת שלום. שבת שלום. פרסמות, חדשות, ומיד חוזרים לשעה השנייה של הפאנל כאן ברדיו חיפה. בחסות בלק בר בורגר. מה דעתכם על המבורגר עם שבבי ביסלי או אולי כנפיים מצופות ביסלי? עכשיו בבלק, מנות מיוחדות בשילוב ביסלי. בואו לטעום את השילוב המנצח. בלק, גרנד קניון וסינמול. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. והשבת, מכבי נתניה נגד הפועל כפר סבא, נס ציונה נגד בני יהודה, הפועל קריית שמונה נגד ביתר ירושלים, ומכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. שבת של כדורגל, ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.5 בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, מוצאי שבת ב-6. רק באוטודיפו מבחר מצברי איכות מ-399 שקלים ופתוח עד 21:00. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ. מצדיעים למוזיקה הישראלית הים תיכונית. פסטיבל כתר המזרח חוזר בגדול בפעם הרביעית עם אייל גולן, עדן בן זקן, נסרין קדרי, עדן חסון, רותם כהן, מאור אדרי, כנסיית השכל, שמעון בוסקילה, סבלימינל, מושיק אפיה ויסמין לוי. משרד התרבות והספורט מזמין אתכם לפסטיבל כתר המזרח, פארק אגם החורף בנתניה, ב-24 בספטמבר. הכניסה חינם לכולם. חפשו ברשת כתר המזרח. אתם תשבו סביב שולחן החג ותחגגו את ראש השנה, או כשתשבו בסוכה אצל אלפי ישראלים, ניצולי שואה, עריריים ונזקקים, המקרר יהיה ריק. אתם יכולים לעשות את השינוי. שלום, כאן שמעון סבג, מנכ"ל ומייסד עמותת יד עזר לחבר. שנים ארוכות אנו פועלים למען התושבים שידם אינה משגת, מסייעים בדיור, סיעוד וחבילות מזון. בחגי תשרי הפניות לעזרה מצטברות, ובעת הזאת אנו זקוקים ממש לתמיכה שלכם. לפרטים ותרומות חייגו עכשיו כוכבית 8602. תודה וחג שמח. I'm hybrid, I'm crossover. I am the new Kia Niro. Kia Niro Hybrid החדש. קרוסובר היברידי בעל עיצוב מרהיב, חסכוני, עם ביצועים מרשימים ומערכות בטיחות מתקדמות. Kia Niro Hybrid החדש, עכשיו בתנאי השקה מיוחדים. פרטים באולמות התצוגה. כוכבי 9920. כפוף לתקנון.
רק בקניון שער הצפון. קונים ב-399 שקלים ובוחרים מתנה לחג. סט מגבות או קומקום לתה או קריות הגשה או קרית נוי. וגם עשרות מתנות לחג רק ב-18 שקלים. רק בקניון שער הצפון. פרטים באתר ובפייסבוק. בראשון, בערוץ 13, זה קורה. הגמר הגדול בעולם. קרין ואריאל, תהיה ופי, חביב ויצחק. במשימת גמר, שאף אחד לא העז לעשות. משימת הספיידרמן. מי הזוג שיקח את המיליון? המרוץ למיליון. ראשון אחרי החדשות, בערוץ 13. סגרתי חול למשפחה. טיסות? ברור. מלונות? בוודאי. וקשבק לקניות בשופרסל? מה? כן! חברי מועדון שופרסל המזמינים חופשות וטיסות בשופרסל טראבל גם מרוויחים מחירים נמוכים, גם הטבות במאות שקלים, וגם כסף בחזרה לקניות בשופרסל. אז למה שתזמינו חופשה במקום אחר? שופרסל טראבל, כוכבית 5890, כפוף לתקנון, פרטים באתר. פותחים שנה, סוגרים פינה. מבצע חגים בעלם. 20% הנחה על מגוון מוצרים. ונוסף על כך, 150 שקלים בתווי קנייה דרים קארד על כל קנייה ב-1,000 שקלים. פותחים שנה, סוגרים פינה ו... כפוף לתקנון. יוצאים לטיול, מבצעי ריקושט המשתלמים ביותר. לדוגמה, סנדלי ילדים ג'ק וולסקין ב-99 שקלים בלבד. יוצאים מהבית, נכנסים לריקושט. לא! רק לא על השטיח! מה לחץ? יש לך קלין ווש. ניקוי שטיחים במכונת ניקוי חדשה. והשירות עד פתח הבית. אנחנו נבוא לקחת את השטיחים מביתכם ונחזיר עליכם לאחר ניקוי יסודי. קלין ווש. מחיר ושירות ללא תחרות. שיבת ציון 1, 8-5-2-6-6-2-2. רק באוטודיפו מבחר מצברי איכות מ-399 שקלים ופתוח עד 21:00. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ. אתם מאזינים לחדשות וויינט ברדיו חיפה. צהריים טובים, השעה 1 באולפן ריקי קרמי. עסקת המאה של טראמפ. בשעה זו נפגש ראש הממשלה בנימין נתניהו עם ג'ייסון גרינבלט, שליחו הפורש של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ למזרח התיכון. השניים צפויים לדון בעסקת המאה האמריקנית. יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן מכיש כי קיים סיכום בין מפלגתו לכחול לבן. ליברמן הוסיף, אנחנו יודעים להסתדר גם בקואליציה וגם באופוזיציה. אחרי ספירת קולות החיילים, כחול לבן זכתה במרב הקולות שבמעטפות הכפולות, הליכוד במקום השני. ביום ראשון הקרוב יתחיל נשיא המדינה ראובן ריבלין את סבב ההתייעצויות עם הסיעות השונות. ההתחשמלות בבריכת נוי בתל אביב. המשטרה חקרה עד כה את מהנדס החשמל, אב הבית ומנהל התחזוקה של המתחם בו שני חיילי צהל התחשמלו הלילה בבריכת נוי ברמת החייל. אחד מהם פונה במצב אנוש לבית החולים איכילוב. חובש רפואת חירום במד"א יששכר וייס היה בין הראשונים בזירה. כשהגענו למקום הייתה מולה גדולה של אזרחים. כששאלנו את האזרחים מה קרה פה בדיוק, הם סיפרו לנו שכשהם הגיעו למקום הם ראו שער שנכנס להתרענן בתוך המים, אך ככל הנראה התחשמל בתוך המים. חברו נכנס לנסות להוציא אותו וגם הוא התחשמל. שני נערים נוספים שהיו במקום הצליחו להוציא את הנערים ולטפל בהם עד שהגענו, וככל הנראה גם הם ספגו מכות קלות של התחשמלות. הענקנו לכולם טיפול רפואי מציל חיים. נער בן 16 נהרג מפגיעת מלגזה במוסך ברהט. מהמשטרה נמסר כי התקבל דיווח על תאונת עבודה באזור התעשייה בעיר. כתבתנו אילנה קוריאל מעדכנת כי צוות חובשים ופרמדיקים של מד"א נאלצו לקבוע את מותו של הצעיר שנפגע בראשו. הועבר דיווח לחוקר תאונות עבודה. ההתקדמות בקו החשמלי בין ירושלים לתל אביב, כתבנו רועי רובינשטיין. הבוקר בוצעה נסיעת רכבת ראשונה בין תחנת ההגנה למוסך החשמלי הראשון בישראל הנמצא בלוד. ניסוי זה אינו חלק מהמשך בדיקות הרשת הנערכות בשבועות האחרונים לקראת פתיחתו של הקו המהיר בין ירושלים לתל אביב הצפויה לסוף השנה.
ספורט, מכבי חיפה ומכבי תל אביב נפגשות לקרב בשבת, וגם הלחץ בביתר ירושלים גובר לקראת משחק החוץ מחר ב8:30 בערב מול עירוני קריית שמונה. כתבנו שימון אלבז, עדכון שלך. קריית שמונה תארח את ביתר ירושלים למשחק סופר מסקרן, כאשר שתי הקבוצות המאכזבות של הליגה עד עכשיו מגיעות במצב לא טוב בכלל, וגם המאמנים מרגישים את האדמה רותחת מתחת רגליהם. מסי דגו עם 0 נקודות לאחר 3 מחזורים ורוני לוי עם נקודה אחת, מבינים שבמשחק הזה אין מקום לטעויות, וכל תוצאה פרט לניצחון לכל קבוצה עשויה באמת לסיים את תפקידו של אותו מאמן בקבוצה. ועכשיו, התחזית עם חזאי מתותק, צחי וקסמן. בחסות ארקיה, חופשה באיסרות אל אגמים אילת, שני לילות לזוג, כולל טיסות, רק 1,199 שקלים. טוסו להזמין. היום מזג האוויר יהיה מעונן חלקית עד בהיר. תחול ירידה קלה בטמפרטורות ועלייה בלחות, אך עדיין יהיה מעט חם מהרגיל לתקופה, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. בחיפה עד 29 מעלות עם 65% לחות, בתל אביב ובירושלים עד 30 מעלות, ובבאר שבע עד 32 מעלות עם 45% לחות. בחסות ארקיה, טסים בסופש הקרוב לחופשה בבורגס, 3 לילות במלון חדש 4 כוכבים חצי פנסיון על חוף הים, רק $299 לאדם, כולל טיסות. ארקיה. את החדשות מביאה לשידור אל הירושלמי, ועד כאן מחדשות ויינט. בחסות בלק בר בורגר. אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד אליכם. שירות המשלוחים של בלק. כוכבית 3538. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, שבת שלום, 1:05. אתם על הפאנל של רדיו חיפה, מדורת יום שישי, פותחים עכשיו את השעה השנייה ביחד. עד 2 אנחנו ביחד איתכם כאן עם כל ההכנות לקראת המשחקים של החיפאיות. מחר, 8:30, בלומפילד המחודש, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, שידור חי כאן בשבת של כדורגל. אנחנו נהיה כאן גם עם אפטר גיים מיד אחר המשחק, עם כל הסיכומים והתגובות. נקווה שגם יהיו משמחות וטובות. יום ראשון, 8:15 בסמי עופר, הפועל חיפה תארח את הפועל חדרה. אנחנו בשעה 7 עם הפריגיים מסמי עופר, מהאולפן בסמי עופר. 8:15 שידור חי מלא של המשחק כאן ברדיו חיפה. בסיומו כמובן האפטר גיים, שגם הוא נקווה שיהיה שמח ומעודד. ונשמור על סטטוס גבוה, בו מכבי חיפה והפועל חיפה במקום הראשון והשני, מולכות את הטבלה. מכאן ועד כמה שאפשר קדימה יותר, אנחנו נשמח. תומר לוי, איציק קרנוביץ', דרור מרשיקוביץ' ודולב נשיצקן אתכם באולפן עד השעה 2. בשעה הקרובה אנחנו נהיה עם המאזינים, עודי מכבי, עודי הפועל, כל התחושות, הדעות וההכנות שלכם ביחד איתנו לקראת המשחקים של שבת וראשון. עוד בשעה הקרובה גם כרטיס זוגי למשחק השלום, משחק הראווה בין ותיקי נבחרת ברזיל לנבחרת ישראל. אנחנו נפנק את אחד המאזינים שיהיו כאן בשידור במהלך השעה הקרובה, באופן ככה ספונטני ורנדומלי, עם כרטיס למשחק הזה. וגם נחלק את הכרטיס הזוגי האחרון למשחק מחר בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. אנחנו עוד מעט נפתיע בשיחה מפתיעה את אחד המשתתפים בפעילות, ונעניק לו כרטיס זוגי למשחק. תומר, אתה יכול לאשר לי באמת ככתב שמסקר את מכבי תל אביב, שבעלת כרטיסים, אין כרטיסים, סולד אאוט. סולד אאוט האצטדיון. סולד אאוט האצטדיון לחלוטין. גם מהצד הצהוב. צריך לזכור שיש להם כמעט 20,000 מנויים, קודם כל. היציא היחיד שנפתח למחירה זה שער 7. אגב, שם יש הרבה שמועות שהאוהדים של מכבי חיפה קנו כרטיסים ליציא של מכבי תל אביב. וצריך לבדוק איך זה יתבצע מחר, אבל לא נשארו יותר כרטיסים. מי שיגיע בירוק, הוא ימצא, יוצא מהיציאה. כן. אז אם יש אוהדים שקנו לשם, תבואו צנועים, מה שנקרא, שלא יוציאו אתכם. טוב, אנחנו עוד מעט נחזור להתעסק גם במשחק הזה וגם בשאר העניינים, אבל עכשיו אנחנו רוצים לחזור במקום בו הפסקנו בשעה שעברה, וזה היה המשחק של הפועל חיפה מול חדרה בראשון, ועל כך עכשיו נרחיב עם בלמה של הפועל חיפה, בן ואבא, אהלן, צהריים טובים לך בן. אהלן חבר'ה, מה קורה? מה העניינים? הכל טוב גבר. הכל טוב,
תגיד, שאלה ראשונה. כמה עבדתם באמת קשה נגד ביתר ירושלים ביום שני? כי היה נראה שאתה וקפילוטו וגולן עובדים מאוד מאוד קשה שם באמצע. זה חלק מהשיטה בחמש בהגנה, אז אתה יודע, הבלמים קצת נפתחים לצדדים ובאמת עובדים קצת יותר קשה. אבל זה כיף, אם אתה בעל שכרך, כמו שנאמר. זה כיף לעבוד קשה. באתם על שכרכם בגדול. בן, אני בתחילת השבוע וגם בתחילת התוכנית אמרנו שהליגה השנה לא ברמה מי יודע מה גבוהה, וכל קבוצה יכולה איכשהו לפרוץ קדימה ולהשתלט ולזכות בתואר. השאלה אם אתם גם חושבים על זה שהפועל חיפה של השנה עם כל הכלים ועם הצירוף החדש של גידי קניוק וגם עם פרנסיסקו עזר שלא שיחק נגד ביתר, יכולה לעשות השנה לליגה את מה שעשתה בזמנו קריית שמונה? או מה שהפועל כמעט עשתה לפני שנתיים. הייתה קרובה. או, אבל בוא נדבר על קריית שמונה, כי כולם זוכרים את קריית שמונה ולסטר. או, גביע אולי. לא, נדבר על ליגה, עזוב גביע. אני ככה אחלוק איתך שהליגה אולי פחות טוב. בן? נראה לנו בן. עכשיו נראה לי, זה השלב שאורן סטרלי, וכולם אמרו לו, הלו, הלו, הלו. לא, שומע, אנחנו הולכים לאליפות. כן. בן, אתה איתנו? הנה, חזרת. כן, שומע, אני לא שמעתי מוצא. לא, נעלמת לנו. אני קצת אחלוק עליך, ואני אגיד שהליגה קצת יותר שוויונית, והיא לא חלשה. בדיוק, שוויונית. אנחנו אמרנו פה שהיא שוויונית. אתה אמרת גם שהיא הלכה אחורה, איציק, שהרמה הנמוכה. כן, אבל בגלל זה היא שוויונית. אוקיי, נכון? אני חושב פשוט שאולי חלק מהגבודות קצת לא רמה, ואולי הגדולות עדיין קצת לא התחבר. נכון, בגלל זה, נכון. אז אני רק קצת יותר שוויוני. ואני לא אלך כל כך רחוק, כמו שאתה אומר, קריית שמונה, אני אגב בעונה הזאת הייתי בקריית שמונה, ואתה מדבר על אליפות. אז גם בקריית שמונה בשלב הזה לא דיברו אף אחד על אליפות, אני בטוח. כן, אבל בוא לא נלך עד כדי כך רחוק. נתקדם ממשחק למשחק, ובאמת אנחנו כן מרגישים טוב, ולאט לאט מתחברים. בן, איזה קבוצות אתה שיחקת עד עכשיו? חוץ מ... קריית שמונה, באר שבע, בני יהודה. באר שבע שיחקת אבל? בדיוק. והוא הגיע מרעננה כמובן. כן. הבנתי. חי ממנו לך. שבע, הייתי חצי שנה שם, ושיחקתי כל החצי שנה. אתה עובד קשה עכשיו מסיבה אחת מאוד פשוטה, כי בשיטה הזו, ואתה משחק בלם צידי עם אני, ועם דור מלול, ברונטציה שלו הוא שחקן מגן יותר התקפי, כשאתם באמת מתקיפים, כמו שהוא עשה את זה נגד ביתר כמה פעמים, אז באופן טבעי אתה סוגר גם אותו, וגם אתה צריך לקחת שחקן שהוא באזור שלך, אז אתה באופן טבעי, אתה גם עובד יותר קשה. אבל אתה כבלם, יש לך הכל למעשה, יש לך משחק ראש מצוין, אתה מאוד אגרסיבי, אתה קורא את המהלכים יפה במשחק עצמו, ואתה מחפה על אחרים, זאת אומרת, יש לך לב גדול במשחק, ואתה מאוד צעיר. איך זה כשהבלמים בנבחרת ישראל באמת משחקים גם בשיטה של שלושה, ושם אתה נהדר במיוחד, אתה לא מקבל זימון לנבחרת? זה, ואולי להוסיף גם בן, איך זה שלא הצלחת להתבסס בקבוצה גדולה עד היום? עכשיו הוא הגיע לקבוצה גדולה. קודם כל, תודה רבה רבה על כל הפרגונים. זה לא התודעה. כמו שאמרת, אני עוד יחסי שחקן צעיר לבלם, אני בן 27, ויש לי עוד הרבה שנים לתת בתפקיד הזה. מה זה לא, הייתי ברעננה הרבה שנים, ששם מאוד קשה לבלוט. אתה יודע, זה לא סוד. שאין שם תקשורת ואין שם קהל גדול, אז מאוד קשה להתקדם משם. למרות שבחלק הקדמי כן עושים את זה הרבה שחקנים, אבל אני חושב שמבחינה שחקנים הגנתיים יותר וקשה להם לבלוט שם. אתה מרגיש שהמעבר לפועל חיפה זה בשבילך קביצת המדרגה? אפשרות ליותר במה, יותר להתקדם? זה כבר קבוצה גדולה, בוא נתחיל בזה, זה מועדון גדול, קבוצה גדולה. זה כיף לי וטוב לי לא מסתכל יותר מדי קדימה. אני חייב להגיד לכם משהו. אחד הדברים שאני הכי סקרן אותי, זה בעצם העזיבה של תמש. כי תמש היה דמות מאוד צבעונית, גם ברמת הקהל והאהבה והצבע, וגם ברמה מקצועית. לקחת לי שאלה. ואתה גם לקחת לי עם הנבחרת, אז אנחנו פיטים עכשיו. ולמעשה, העזיבתו של תמש לא מורגשת. ואני חושב שזה... יפה, אז אני רוצה להוסיף עליך. תוסיף. איך אתה מסביר את ההתחברות המדהימה שלך לקהל של הפועל חיפה בתקופה כזו קצרה? אני חושב שהם רואים את ההשקעה ורואים את הרצון באמת שלי ושל כל הקבוצה. ולזה הם מתחברים. זה סוג השחקן שאני, שככה חונכתי וככה גדלתי. שגם אם אני את... פחות טוב או יותר טוב, אני אעשה לתת תמיד את הכל ולמען הקבוצה,
אני אשים תמיד את הקבוצה לפניי. ואני שמח שהם אוהבים את זה, ואני כיף לקבל את האהבה מהם, ואני נותן להם אהבה בחזרה. תגיד, אם אני לא טועה, אתה הגעת טיפה לפני סילבס. מה, שנה? לא. לא, סילבס הביא אותו, מה זאת אומרת? הוא שחק חיים ממנו אותו ברעננה. לא, גם חיים ממנו סוף שנה שעברה. כן. אז אתה מדבר ברעננה או בהפועל חיפה? לא, לא, נכון, חיים היה מאמן שנה שעברה. חיים, בסוף הנה שעברה חיים כבר היה במחזור האחרון בעצם, נכון? שני מחזור, נכון, יש שלושה, כן. אתה יודע, אצל שחקן אנגלי, אתה מזכיר לי, סליחה שאני מחמיא לך, אני חייב. לפני הרבה שנים, היות ואני בן 66 וראיתי את הכדורגל האנגלי כבר, אתה יודע, המון המון שנים, ואז היה בלה בשם טרי בוצ'ר, מי שזוכר אותו? נועם אומר לי את זה כל הזמן. נועם אומר לך, שהוא היה עם שברים ותחבושות ופצעים, פותחים לו את הראש ו... בחיים לא עזב את המשחק, ותמיד נתן את החיים שלו בשביל השחקנים והקבוצה. ואתה בלה מהסוג הזה. לכן מתחברים אליך גם יותר מהר, זו הדעה שלי, דרך אגב. אתה סוג של קפטן? אתה מרגיש קפטן? כי בפרק אתה יודע יש הרבה קפטנים, אז אני שואל גם אותך. הוא מספר 6 ברשימה. יש את הקפטנים, ואני אתן את המנהיגות מהצד שלי, מה שאני יכול, ואם אני יכול, אני נותן. אני חוזר שנייה לעניין של סילבס. בגלל שגם הייתם ביחד ברעננה ועכשיו שוב בפועל חיפה, יכול להיות שגם בגלל ההיכרות איתו וזה שאולי אולי את הסוג של שחקן של מאמן, זה מה שגם נתן לך את האפשרות לעלות עם הרבה ביטחון ולדעת שיש מאחוריך את הגב של סילבס שמאמין בך ודוחף אותך וזה עוזר לך להיות ככה ממש דומיננטי ומלא בביטחון במגרש? יש בזה משהו יותר בתחילת דרכי, חיים באמת ייצב אותי כשחקן והגעתי אליו מאוד צעיר ומאוד... כמו שאומרים, קצת מפוזר, ועוד אז הוא יצב אותי, ומאז הביטחון הלך והתפתם, והיום כבר הגעתי שחקן הרבה יותר בשל, הרבה יותר, אתה מבין, הרבה יותר בוגר ואחראי, וזהו, זה באמת בתחילת הדרך, זה מה שאתה אומר, זה חיים נתן לי את הכלים האלה, אבל כבר בהמשך השנים ראו שזה אותו סגנון שחקן שהתעצב להיות... מנהיג ואחראי. בואו רק נדבר על חדרה, יש משחק ביום ראשון, משחק שבאמת ניצחון מול חדרה זה כבר מסר גם לאוהדים, גם לקבוצות האחרות, שהפועל חיפה כאן כדי להישאר בחלק העליון של הטבלה. זה מבחן גדול להפועל חיפה. הפועל חיפה יכולה, ולדעתי חייבת להגיע פייבוריטית למשחק הזה ברצון לבוא ולדרוס את חדרה. אני אומר אחרת ממך, אני אומר שהפועל חיפה צריכה להגיע לשם מנטלית בלבד. מנטלית. מה זה אומר מנטלית? זאת אומרת, שתסתכל על העבר של הפועל חיפה, הסטטוס הטובות בקבוצה קטנה, בסמי עופר, פאנצ'ר. אם סילבס חושב מנטלית, והשחקנים חושבים מנטלית, חושבים מה? מה מנטלית? מנטלית, זה כאילו לחשוב איך לא מפסידים את המשחק, איך לא עושים שטויות, איך... אז לבוא מלמטה, כאילו, לבוא כמו אדרדוג. איך לא, למה לא איך כן? לבוא אחראים, מרוכזים, שבאים לנצח, אתה מבין את הראש שלי בן ואבא? כן, כן, לגמרי. זה מה שחיים עבד עליו כל השבוע, ובאמת זה משחק מאוד, מאוד קיצ'י כזה. זה יהיה אתגר גדול בשבילנו באמת לבוא וקודם כל לא להפסיד את המשחק הזה, ובמיוחד לנסות ולקחת את שלושת הנקודות. וזה יהיה משחק מאוד מאוד קשה, קבוצה טובה מאוד, ראינו אותם, זה התחיל להתחבר להם אחרי קביעת אותו, ו... מצפה לנו משחק מאוד מאוד אגרסיבי. תגיד, מה זה משחק מאוד מאוד קשה? אני לא אוהב, תדע לך. כן, כי אתה יודע, אם... לא אוהב את הקלישאות, אם אף אחד לא יודע, אני... תן לי רגע. יש איזה קבוצה שהייתה באה לשחק... רגע, תן לו להשלים, שנייה. שנייה. משחקים כמו נגד ביתר ומכבי חיפה, אז אולי זה אפילו קצת יותר נוח לנו, אנחנו מסתגרים וקל לנו, וזה עכשיו משחק, כמו שאתה אומר, אנחנו אומרים לבוא כאנדרדוג. אז זה לא בהכרח משחק הכי פשוט. מה, אין להפועל חיפה את הכלים לנצח את הפועל חדרה? יש שאלה אחרת. ברור שיש. אז מה? יש להפועל חיפה את הכלים, אבל זה הרבה יותר קשה. בוא תגיד לי איזה קבוצה הייתה באה מחר לסמי עופר ביום ראשון, אתה נכון? והיית אומר לנו, יש לנו משחק קלי קלות, משחק קל. יש איזה משחק כזה? אז אל תגיד, כל משחק הוא קשה, בן ואבא. עזוב את הקלישאות, אתה פה ברדיו חיפה, תשדר, תגיד, אנחנו הולכים לאליפות, אנחנו רצים, כל הליגה הזה עפר לרגלינו, מי הם אם ניצחנו בטדי 2-0? איך שחקן ידבר ככה? הוא צוחק, הוא צוחק, חבר'ה. אני יכול להגיד לך כזה דבר. אתה רוצה לעלות פה כל שבוע? זה הצ'אנס שלך, אין. לא, אני יכול להגיד לך כזה דבר. הפועל חיפה בבית, צריכה ורוצה לנצח כל קבוצה. אהבתי. ולפני שנה היה לה קשה מאוד להביא ניצחונות, רק שתדע, בן ואבא. בסדר.
בסדר, אבל יש אבל, וזה משחק באמת קשה, וזה לא סתם אומר את זה כקלישאה או משהו כזה. וזה מאוד אגרסיבי, והם קבוצה טובה, ומחזור אחרון הם עשנו 4-0. אז אפשר לבוא ול... צודק, צודק. לזלזל אסור בהפרוצה. צודק. תשמע, בן, אנחנו מכאן עד סוף התוכנית, למעשה עם המאזינים, אוהדי מכבי, אוהדי הפועל, לקראת המשחקים של שבת וראשון, ויצא שהמאזין הראשון של הקו הוא אוהד הפועל חיפה. בוא נגיד לו רגע שלום, ונראה אם יש לו איזה משהו לאחל לך לקראת המשחק נגד חדרה בראשון. למאזין קוראים עידן, אהלן עידן, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. אז לפני שככה נבוא ונדבר על כדורגל ונשמע ממך מה אתה צופה ביום ראשון, יש לך פה את ההזדמנות להגיד שלום לבן ואבא שעל הקו, ואולי גם שואל את השאלה, כנציג האוהדים. בן, קודם כל תדע שאני מאוד אוהב אותך, אתה שחקן אדיר, באמת, ונותן את הנשמה כל משחק. יש לי שאלה אחת. איך יוצא לך, יצא לך בעבר סרק ושלושה בלמים, כי זה נראה שאתה עושה את זה מאוד טוב, כי אני לא כזה יצא לראות אותך לפני. שיחקתי גם אצל חיים, הוא מאוד מאמין בשיטה הזאת ומאוד אוהב אותה, אז גם אצל חיים כבר לפני הרבה שנים שיחקתי בשלישיית בלמים, וגם בהמשך ברעננה שיחקנו את זה לא מעט נגד רוב הקבוצות הגדולות בליגה. אני באמת, אין לי איזה עדפה מסוימת, גם לא ארבע בהגנה, גם לא חמש בהגנה, וגם לא בצד מסוים. אין לי בעיה לשחק. איפה ששם אותך, טוב לך. אבל כאן, בן, כאן הקטע הגדול, בן. אני אגיד לך איפה, אני כבר הסברתי את זה גם מקודם. אתה יודע מה, בן? תוך כדי השידור, רגע, שנייה. נגד פסאבה שיחקתי עם רביעה, ולא נראיתם טוב במחצית הראשונה, עד שגילי ורמוט נכנס ועשה דברים גדולים עם הכדור. עכשיו, בסופו של דבר ניצחתם את המשחק. לאחר מכן, חיים שינה. אוקיי. נפלה אוזניה. לאחר מכן חיים שינה את השיטה ועברתם משחקים שלישייה ונראיתם ממש מצוינים, גם בדרבי, לפחות כשהכדור היה אצל מכבי חיפה הייתם מאוד, מאוד מאוד טובים, ונגד ביתר גם כשהכדור היה אצלם וגם כשהכדור היה אצלכם. עכשיו מחר בא הפועל חדרה, וכאן העניין המנטלי נכנס. אתם לא יכולים להתמודד עם רביעה רגילה ועם עוד שחקן אחד התקפי מנטלית ומקצועית לנצח אותם? ברור שאנחנו יכולים, וזאת השאיפה, מה, אנחנו לא באים למשחק במטרה לא לנצח אותו. לא, ברור, כן, זה כן, אבל שאלה ברביעה, כי אם אתם תהיו ברביעה... רומא, אנחנו כל קבוצה שבאה לסמפר, אנחנו רוצים לנצח. פועל חיפה רוצה לנצח כל משחק בסמי עופר. בשלישייה הם יותר רגועים. שאלה שאני חייב לשאול. אנחנו צריכים לסיים. אני לא חושב ככה, אני חושב שאנחנו סומכים אחד השני גם ב-4, גם ב-5, זה פשוט תלוי משחק, ו... מה שהמאמן חושב לנכון שיקרה, אנחנו פשוט מבצעים את זה. אנחנו בן. רוצים לטובת הקבוצה. היה כיף לדבר, החבר'ה פה באמת, כל אחד רוצה עוד שאלה ועוד שאלה, ואנחנו צריכים להתקדם. זה אומר שהם נהנו לדבר איתך, אנחנו רוצים לאחל לך בהצלחה. בהצלחה. וביומן שלך, בטלפון, תסמן לך שבעשרה באוקטובר, זה משחקי נבחרת, אוסטריה, ישראל ואוסטריה, ואחרי זה יש ב-15 באוקטובר ישראל נגד לטביה. תסמן את זה, כי אני מקווה ומאחל לך שגם תקבל זימון. הלוואי, זה החלום שלי. תודה רבה. תודה רבה, בן. שבת שלום, בהצלחה ביום ראשון, ביי להתראות. והנה, זה החלום, וחלומות צריכים להתגשם. מה עם האוהד עוד על הקו? הוא על הקו, אני רוצה להגיד לכם, אני רוצה להגיד את זה ליד בן, אבל אם שחקנים שהיו בהרכב, בקו ההגנה של הנבחרת בזימון האחרון שיחקו, אז בן בטח. בוודאי, אני לא סתם אמרתי את זה. נכון, נכון מאוד. ממשיכים איתך, עידן. מה שלומך? הכל בסדר? אז הנה, נלך פה את הצ'אנס לדבר עם בן בשידור, עכשיו בוא נדבר אנחנו קצת. יום ראשון, סמי עופר נגד חדרה, מה אתה צופר במשחק הזה? אני קודם כל חושב שחיים סילבס חייב להמשיך עם השיטה של שלושת הבלמים. זה נותן חופש גם לבליטי וגם לדור מלול בצד ההתקפי, שהם יכולים לצאת קדימה והם ידעו שיש מי שיחפה עליהם בהגנה. וזה היה נראה ככה נגד ביתר, ש... בליטי בכלל היה מצוין, ואם אני לא טועה, אולי התחיל את המהלך של השער השני ביציאה קדימה. וגם יש שחקן בקבוצה שקוראים לו אמרי וולשמן, חלוץ שאני חושב שהוא צריך לקבל את ההזדמנות במקום עדן בן בסד, שלדעתי הוא לא נראה טוב, והוא איתי קצת, ואמרי וולשמן, מה שקצת יצא לראות אותו, הוא מאוד מהיר, ואני חושב שכן צריך לתת את ההזדמנות באחד המשחקים הקרובים. פרשן מצוין. אהבת את הפרשן שלנו. אהבתי מאוד. אוקיי, בסדר גמור. עידן, אמור ליום ראשון, תוצאה, מה תהיה התוצאה אחרי 90 דקות? מנצחים 1-0. 1-0 קטן. גם טוב. גם טוב. 3 נקודות, זה מה שחשוב.
אוקיי, דן, תודה רבה לך ושבת שלום, תודה רבה שעלית לשידור, ביי להתראות, שלום לאסף. שלום, אלן. אלן, אלן, מה נשמע? ברוך השם, מצוין, אחלה. אוהד מכבי חיפה. כמובן, איך אפשר שלא? יש גם אוהדי הפועל, יש ויש, אתה יודע. סתם, סתם, ברוך, ברוך. יום שבת, מחר, בלומפילד, הסופר קלאסיקו הישראלי. אני מניח שכבר לא תישן טוב הלילה, מההתרגשות, כמו כל אוהד ממוצע של מכבי חיפה, שבאמת לוקח ללב את המשחקים האלה. על מה תחלום בלילה? על ניצחון ירוק, או שאולי על סיוט שנגמר בניצחון צהוב? תראה, אני קודם כל אופטימי בטירוף, גם בשנים הגרועות שלנו, 8 שנים האחרונות, 7, תמיד אמרתי שאנחנו יכולים לנצח. ככה זה אצלי, אני... אופטימיסט. אין דבר כזה שאני אחשוב שאני גם שאני משחק כדורגל או כדורסל, אין מצב שאני אחשוב שאני לא יכול לנצח. אין חיה כזאת. אז גם בספורט, אבל ברור שאנחנו מגיעים סוף סוף, כמו שאמרו פה, לא אנדרדוג. לא יודע אם פייבוריטים, אנדרדוג אנחנו לא. שווים בין שווים. אתה יודע, אני אגיד לך מה אני חושב את מי חייבים להכניס לכושר לקראת המשחק הזה, שמשום מה לא יודע, לא שומע שמדברים על זה, ואני גם כשהוא הגיע המשחק הראשון מדבר על שרי, היה יוצא מן הכלל לויטה מפנה נגד רעננה. אחרי המשחק נגד רעננה, יש איזושהי דיחה, הוא נעלם לי כזה באיזשהו מקום, גם בדרבי הוא לא כיכב, גם נגד קריית שמונה לא ראינו ממנו גדולות מנצורות, הוא חייב לחזור... איציק לא מסכים איתך. לא מסכים. מי אתה מדבר? על שרי. אני מסכים איתו לחלוטין, אבל הוא חייב להיות יותר דומיננטי. לא אמרתי שאני מסכים, לא שמעתי מי. אחרי המשחק הראשון הדומיננטי שלו חשבנו שהוא יהיה יותר דומיננטי. הוא לא דומיננטי מספיק, הוא חוזר להיות כמו... יש לזה סיבה. צריך לחכות טיפה. יש לזה סיבה לשפוט אותו. כמו שלא היה צריך לעשות אותו כוכב אחרי המשחק הראשון, אי אפשר עכשיו לשפוט אותו אחרי המשחק השני. יש זמן שלוקח להם גם להתאקלם לשחקן. לא, אבל אנחנו רוצים דומיננטי. ברור, גם אני רוצה שהוא יהיה דומיננטי. מה, מקום שלו במגרש, מי שהיה לידו? אמת ויציב. ברור. פשוט סוכן. נכון, קודם כל, האייפ אחרי המשחק הראשון היה מטורף, ובצדק הוא נתן באמת משחק גדול. וכמו שאמרת, בוא ניתן לו לשחק, אבל אני מאוד מקווה שזה לא עוד פעם קלות הזרים שלנו שאנחנו מביאים. רובן ראיוס וכל תרוע רמה, ואז אנחנו קולטים שהם לא מרימים אותנו. הלוואי ראיוס, הלוואי ראיוס. גם קרים פריי היה ככה. מה זה הלוואי? מה ראיוס עשה? ראיוס? מה קרה לך? הנהדר ראיוס. אני לא אשכח את הרבונה שלו בבלומפילד, השאיר מחצי מגרש רבונה, השאיר שחקן מול שוער. אבל הוא לא הביא אותנו לכלום. בסדר, אוקיי, אף אחד לא הביא, הכל בסדר. בסדר, רוצים שחקן שהביא אותנו, רוצים שחקן דומיננטי. אני אגיד לך, רוצים... רן זהבי אתה יכול לרצות, אין הרבה כאלה היום, לצערי. בין הוויליאם הכי גדולים בעולם, בחייך. באר שבע, נעמקים, תחף אותם, והוגו, רוצים שחקנים כאלה. רוצים שחקנים שוברי שוויון. רגע, אז אתה לא מרוצה מהסגל של מכבי חיפה שיש כרגע? אני מאוד מאוד מרוצה, ירדן שלו. אז אתה מדבר איתי על מה שאין, בוא נדבר על מה שיש, כי יש לך בחר משחק, ואתה צריך לנצח עם מה שיש לך, לא עם מה שאין לך. אתה אומר לי פה, אוקיי, מבירן זהבי, דברים שהם דמיוניים, שהם לא רלוונטיים. לא, מה זה לא? למה? אני רוצה לשחקן שובר שוויון. נגמר הרכש, נגמר. מה יש לך? זה מה שיש. צא עם זה למלחמה. מה עכשיו אתה מדבר על מה שאין? לא, קודם כל, ירדן שלו זה שחקן שיכול להתפתח ויכול להיות השחקן שאנחנו רוצים. ואני מאמין שהוא יסחוף אותנו. לא, אבל אתה שאל אותך דולב שאלה ממש טובה. אתה לא מבסוט מהסגל? אתה לא שם לב לשאלה? אתה עונה פרטנית על שחקן, תענה. הסגל של מכבי חיפה, אתה לא חושב שהוא טוב? הסגל טוב, כמובן שכולם יודעים שחסר לנו מגן שמאלי ברמה, אבל עוד פעם, אין מושלם, אבל הסגל עצמו הוא טוב. גם מגן ימני ברמה. אני חושב שמבוקה הוא בסדר גמור, אם היה כזה בסדר אז הוא לא היה נותן במשחק האחרון לרז מאיר גם מחר כנראה, כי לדעתו רז מאיר הוא גם בסדר גמור. כן, הוא מחזיק מרז מאיר יותר מאשר מבוקה, זה העניין, מה לעשות? בסדר, הוא רוצה, כמו שאהרונוביץ' אמר, הוא פוחד מהעליות שלו, מהעליות שלו. כן, אבל אני חושב שצריך להעיז, מבוקה זה שחקן שהוא פתאום מתחיל לדור לך ואתה לך את הדברים שם באגף שאתה צריך אותם, לא חושב שאפשר לוותר עליו, אבל בסדר, אתה יודע, בלבול... יש לך את השיקולים שלו. אוקיי, אסף, תן לי תוצאה למחר. 2-1 ירוק. וואי, התוצאה של גדול. ועוד משהו אחד קטן שלא חשוב לכלום כרגע, אבל בית"ר ירושלים כולם בשוק, איך הם לא מצליחים, חברים, מיכאל אוחנה פצוע, עידן ורד עדיין פצוע, זהו, הקבוצה שלהם גמורה, זה הלב. זה ברור כשמש, כולם מתפלים. על מה התפלות כל הזמן? מרגע שמיכאל אוחנה נפצע, וורד עדיין לא חזר לשחק, נגמרה, ברגע שהם יחזרו, וורד לפחות,
גם קולטה הבלם לא שיחק, אם אני לא טועה. קונטה לא שיחק. לא שיחק, זה גם... אז יש שלושה שחקנים משמעותיים. אתה מדבר עכשיו תמיד, אתה יודע, אוהבים אצלנו לדבר על הפצועים. אבל יש בזה משהו. אבל דרור, יש בזה משהו. זה לא רק שחקן אחד, זה שלושה. אם זה רק מיכאל אוחנה... כל הכבוד, מה הוא נתן בשנים האחרונות, מיכאל? זה לא משנה. הם בנו את הקבוצה על מיכאל אוחנה. אז זה טעות. זה טעות, זה טעות שלא נדעקו. בוא תן לי כמה גולים. לא קשור לגולים, לא קשור לגולים. זה לא קשור, הם בנו את הקבוצה עליו, והם חשבו שהוא יהיה השחקן שיחבר את הקישור להתקפה, הוא יהיה זה שיכניס את הכדורי עומק, יכולות שיש לו. הוא זה שיצור את היתרון המספרי, באחד על אחד שהוא עושה מצוין. עכשיו, הביתות החופשיות שלו, הקרנות שלו, יש לו הרבה תונות. פלוס הלב של ורד, פלוס קונטש, זה שלישייה משמעותית. עידן ורד, אבל לדעתי, אני לא יודע מתי הוא יחזור, אין לי מושג כרגע מתי הוא חוזר. הוא נתן פתיחת עונה מטורפת, עונה זה גביע טוטו ומשחקי הכנה, אבל הפתיחה שלו הייתה, בוא נעסוף סוף. קונטה, הבעיה שלהם עם קונטה, זה האם לעשות אותו מגן ימני או בלם, למה? הוא טוב בשני המקומות. הוא יותר טוב מכל הבלמים שיש להם. נכון, מסכים. הוא יותר טוב מכל הבלמים שיש להם, אבל הוא גם מגן ימני מצוין. שי קונסטנטין לא נכנס טוב לתפקיד בביתר. אז הנה, הודות לאסף וגם נדבר על ביתר. אסף, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה לכם, שבת שלום, ויאללה. מכבי חיפה 2-1, תודה רבה. ביי, להתראות, אמן, תודה רבה. ועכשיו פינת הווינר. אם לא תשלח, איך תיקח? דורקה, הבנת? אם לא תשלח, איך תיקח? ליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור רביעי. נכון, דרור? בהחלט. ראינו את זה אתמול בגדול. ובכמה שיותר כסף. קדימה, איקה. מחזור רביעי, מכבי נתניה מארחת את הפועל כפר סבא. מכבי נתניה עם 0-0 מול בני יהודה. כפר סבא מפסידה למכבי תל אביב. אני אומר 2. 2.4.20? כפר סבא מנצחת, כן. אני הולך על איקס. איקס 3.20? 1. 1.80 מקבלת מכבי נתניה. וגם דרור גדול עם נתניה. עירוני... אני לא טוב בניחושים, אבל אני מודיע לכם שכפר סבא מנצח את המשחק. אתה רוצה לשנות את זה שם? אני לא רוצה, אבל אני מזמין אותך לאחר השידור, תרד, חצי קומה למטה, שים 420, יחס פנטסטי, אתה שם סך הכל 1,000 שקל, לוקח 4,200. מטורף. מדהים. רק 1,000 שקל. אם לא תשלח, איך תיקח? יאללה, איקר, ממשיכים. עירוני קריית שמונה, מערכת את ביתר ירושלים, שתי הקבוצות שהפסידו במחזור הקודם. 2. 1.80. 1. 3.65. איקס רק כדי לעצור את הסף של שתי הקבוצות. דילמה. אני לא רואה ביתר מנצחת בקריית שמונה. איקס. משחק מספר 3, מכבי תל אביב, מארחת את מכבי חיפה. תומר. איקס. 2. 3.15. דרור. מכבי חיפה, הגיע הזמן. 2 גם ממני. הגיע באמת הזמן לניצחון ירוק בבלומפילד. מכבי תל אביב מקבלת יחס של פי 1.95. על פי הווינר אגב, יש לה משחק כזה פבוריטית, זאת מכבי תל אביב. חד משמעית. מן הסתם, בגלל שהמשחק בבלומפילד, אני חושב, אם המשחק היה בסמי, אז לדעתי היחסים... היה שווה. הפוכים. ועכשיו ממריאים לאיטליה, הדרבי המילנזי, דרבי של מילאנו, מילאן מארחת את אינטר. 1 מילאן. אגב, אם מילאן במקום השביעי, אינטר מושלמת מתחילת העונה. תומר, אומר 1. 2. 2.90 זה למילאן. אני אומר 2. 2, אינטר מקבל ל-2.10. כדאי לשלוח. אינטר. גם אני עם אינטר. אתם שמתם לב שאני הפוך ממכם מתחילת הזה? אתה או שתתרסק, או שתמרי אלעל. או שאני גאון, כן. אני משנה לאינטר. רשמת? רשמתי. תודה רבה, אנחנו לפרסומות, מיד לכוון, חוזרים עם המאזינים עד לסוף השעה, הקווים פתוחים, עודי מכבי, עודי הפועל, לקראת שבת וראשון, 0526-250-250, עודת וואטסאפ עם שמכם, ואתם איתנו כאן בשידור, 0526-250-250, פרסומות וחוזרים. אם לא תשלח, איך תיקח? בחסות... בלק בר בורגר. אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד אליכם. שירות המשלוחים של בלק. כוכבית 3538. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. והשבת, מכבי נתניה נגד הפועל כפר סבא, נס ציונה נגד בני יהודה, הפועל קריית שמונה נגד ביתר ירושלים, ומכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. שבת של כדורגל, ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.55, בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, מוצאי שבת ב-6. רדיו חיפה.
הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ. מונסניור, הבית של החליפות. מונסניור, הרצל 48 וחניה חינם. לידיעת ציבור הנהגים, בימים ראשון עד חמישי, ה-22 עד ה-26 בספטמבר, מהשעה 9 בערב ועד 5 בבוקר למחרת, תחסם לתנועה נסיעה ברחוב דורי, בירידה מצומת לוחמי חירות ישראל עד לצומת נווה גנים, לצורך עבודות תשתית לפרויקט הרכבל. אנא שימו לב להסדרי התנועה ולשלטי ההכוונה במקום. מתנצלים על אי הנוחות ומודים לכם על הסבלנות. חברת יפה נוף. מצדיעים למוזיקה הישראלית הים תיכונית. פסטיבל כתר המזרח חוזר בגדול בפעם הרביעית עם אייל גולן, עדן בן זקן, נסרין קדרי, עדן חסון, רותם כהן, מאור אדרי, כנסיית השכל, שמעון בוסקילה, סבלימינל, מושיק אפיה ויסמין לוי. משרד התרבות והספורט מזמין אתכם לפסטיבל כתר המזרח, פארק אגם החורף בנתניה, ב-24 בספטמבר. הכניסה חינם לכולם. חפשו ברשת כתר המזרח. מכירת ראש השנה ביום ראשון במחסני חשמל, גם כפל מבצעים וגם עד 40% הנחה על כל החנות. מכירת ראש השנה רק ביום ראשון, מחסלים את כל המלאי עד הפריט האחרון. המחם נמוך מדי במחסני חשמל. וישי, מותג הדרמו-קוסמטיקה מערי הוולקנו בצרפת, בהצעה מיוחדת. היום, יום אחרון למבצע. שניים ועוד אחד מתנה. קנו שני מוצרים ותקבלו את השלישי מתנה. וישי, להשיג בבתי מרקחת ובסניפים נבחרים של רשתות פארם. כפוף לתקנון. הלו, מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדאווי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס, טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט כרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת פרגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאווי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה. מחכה לך וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאווי, כביש דורי, בתחנת הדלק. שלום, כאן פימה מרעיתי הפירמה בצ'ק פוסט. החגים בפתח והפירמה בשטח. בואו להתרשם מהקולקציה החדשה, הישר מהמילן פייר באיטליה. דגמים מיוחדים, בעיצובים מרהיבים, עוצרי נשימה שחייבים לראות. ובמחירים שאפשר לקנות. המבצעים רק לקראת החגים. רעיתי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. בלי טריקים ובלי שטיקים. אני את הקפה שלי אוהבת לשתות 2 סוכר ו10% צבירה. הורידו את אפליקציית ילו והתחילו לצבור 10% על קניות בחנויות ילו. אפליקציית ילו, הכי נוח, הכי משתלם. כפוף לתקנון. כולם באים בעמית סטור. מגוון ענק של כלים לאירוח במחירים של פעם בשנה. לרגל החג, ערכת פרימיום לעשרה סועדים רק ב-39 שקלים. הכוללת צלחות גדולות וקטנות, מזלגות, סכינים, כוסות ומביור. נהגות, נהגים, יש לכם נקר, פנצ'ר בצמיג? באוטו דיפו יתקנו לכם אותו חינם. חינם. ברכב סומכים על אוטו דיפו. תיקון נקר, פנצ'ר חינם, רק באוטו דיפו. כפוף לתקנון. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו הפאנל, אנחנו בשעה השנייה ואנחנו עם המאזינים עכשיו. חברים שלנו על הקו מאזין, אוהד הפועל באר שבע שרוצה לדבר איתנו. לא אוהד מכבי, לא אוהד הפועל, הפועל באר שבע. שלום ליקיר. שלום, שלום, מה שלומכם? בסדר גמור, מה שלומך? צהריים טובים. ברוך השם, צהריים טובים. יש לי שני שאלות קצרות ואני מקווה שהפאנל הנכבד, לפחות בשאלה אחת, יסכים איתי. בואו ננסה. עד כל אני שומע אתכם, לא אומר סוג של מתלהבים מהפועל באר שבע, אבל מחזיקים ממנה בתור אחת המועמדות לאליפות. אז אני בתור רועד של הפועל באר שבע, ממש ממש חושב שזה אפילו לא קרוב, ויש לנו סגל של מקום 8-12 ואני לא מגזים. אתה מגזים. זה אחד. ושתיים, שמעתי מקודם את תומר לוי אומר שצריך לתת לזרים זמן להתאקלם. עכשיו אני שואל שאלה, מביאים לפה זרים בהרבה כסף, נותנים להם רכבים, נותנים להם דירות, מה זאת אומרת להתאקלם? הכדור שלנו בארץ זה לא אותו כדור שהם משחקים בחול? כשאני אומר להתאקלם, זה לא פשוט להביא שחקן למדינה זרה.
הוא בא עם המשפחה, ויש כאלה תקלמות בהתחלה, והחום, והדברים האחרים, והוא צריך תקלם. זה לא דברים שכסף או המכונית עושים לך הרגשה הרבה יותר טובה. צריך להכיר את המנטליות שיש בארץ, שהיא מנטליות שונה ממדינות אחרות באירופה. ולפעמים זה לוקח קצת זמן. עכשיו, שאני אומר להתקלם, אני לא אומר עכשיו חצי שנה להתקלם. אבל אני אומר, 2, 3, 4, 5, 6 מחזורים, זה בסדר אם הוא לא ישר מתחיל ב-100% יכולת. אסף, אני טוען... יקיר. יקיר, יותר ממך אני הולך יותר... לא, אני... על מכבי חיפה דווקא מכליל את הקטע של הזרים. אני אומר שמכבי חיפה צריכה לשחק קודם כל עם החמישה זרים שלה בהרכב, ועליהם להלביש 6 ישראלים. זה מה שאני חושב, ותוך כדי תנועה שיתקלמו. אבל 5 זרים, אם הביאו אותם, זאת אומרת שהם בדקו אותם, מחלקת סקאוטרים בדקה שהם מצוינים מכל הכל. אולי לוילסחוט? ברור, ברור, שאני מאוד מחזיק ממנו. לא נותנים לו. רק תמצא לו את השיטה והסגנון שתתאים לו. הרי מה מרקו טוען עליו? שאתה מביא שחקן לארץ, אתה צריך להביא אותו על סמך שיטה שצריכה להתאים לו. מה מרקו טוען? שהוא לא טוב בצפיפות. אז למה הבאת אותו? למה חזיזה טוב בצפיפות? למה אשכנזי טוב על צפיפות? לא. תודה רבה. ולגבי באר שבע, אני שוב פעם, אני אוהד ויש לי מנוי כבר מעט שאני זוכר את עצמי מגיל ילד קטן, אני אישית חושב שבן סער זה לא חלוץ שיכול לקחת על אליפות. אם אתם זוכרים את ההחמצה שלו באשדוד, דקה 92 עם הרוחב של בן ביטון, של אורן ביטון, סליחה. אולי אחד מהחבר'ה פאנל שם זוכר את זה, דקה 92. לחיית דינק, זה כדור לגול, 3-2 וסיימת את המשחק. בסדר, זה קורה שמחתיים. אני אזכיר לך רק שבן סער מלך השערים, אם אני לא טועה. תגיד לי, יקיר, בתור עוד הפועל באר שבע, אם אתה רואה את באר שבע כמקום 8, 10, 12, מה שאמרת, מי אתה רואה אלופה השנה? על סמך מה שראית עד עכשיו? אישית חושב שכל זה שמכבי תל אביב נראית לא טוב, עוד 3, 4, 5 מחזורים, היא תתחיל לקצפה את כל הליגה, יחפשו אותה. אני אישית רואה ככה, כי עם כל הכמות חיפה זה התלהבות, וגם בניצחונות של מכבי חיפה ראינו את זה, שהם לא מציגים כדורגל כזה גדול. עד הגול פה באוונטה של רוקביצה ועוד פה זה, אין להם מגן סמנים ברור בשנים. אבל יקיר, תחשוב שכרגע מכבי חיפה בינוניים. יכול להיות שעוד 3-4 משחקים, גם הם יהיו טובים, והם יפרקו את הליגה, מאיפה אתה יודע? איך, רז מאיר 4 שנים מגן סמנים? לא, הוא מגן ימני עכשיו. מגן ימני. אבל בגדול, יקיר. תקשיב, בגדול לגבי באר שבע, אני מסכים איתך, אם היית שומע את הפאנל בתחילת השידור, אני לפחות אמרתי שהליגה היא שוויונית, הקבוצות הגדולות ירדו ברמה שלהם. הרשה לי רק לפרגן. ולכן בגדול אני אומר לך, גם באר שבע בסוף, אתה יודע, יתיישרו ויגיעו למצב הזה, שהם יהיו בשלישייה הראשונה. אני אגיד לך משהו, יצא כבחור צודק, כן, בליגה זה... נורמלית, כן. קבוצה עם 2 מגינים ועם כל הכבוד להם כרז מאיר וסם מנחם לא יכולה לקחת אליפות בליגה נורמלית, אבל שנה זה ליגה לא נורמלית, אז אולי מכבי חיפה כן תוכל לקחת אליפות. ואתה אמרת שכן, אגב, כן, יפה, כי זה אוקיי. ליגה נורמלית. יקיר, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה רבה שציצלת, ביי, להתראות גבר. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם יוסי, שלום יוסי. צהריים טובים דולה ולכל חברי הפאנל. צהריים מצוינים ליוסי. איזה קול רדיופוני, וואלה. אני עליתי לכם כבר כמה וכמה פעמים. אני רוצה קודם כל לחזק הרבה דברים, הרבה מילים שתומר לוי אומר, לפי דעתי הוא הפרשן מספר 1 אצלכם. תודה רבה. הפרשן מספר 1. איציק אומר את זה בצחוק כזה. לא, ממש לא, ולא בצינות ולא בהלצה, כי אני אגיד לכם גם למה, אני מאוד מזדהה עם הדברים שלו, שאומר, אני רוצה רגע מהמשחק נגד מכבי תל אביב, בכללי אני מדבר. אני חושב שמאז פתיחת העונה, ויכול נגד המשחק, נגד מכבי חיפה נראית מעולה. מכבי חיפה בגרף עלייה. ואני שם לב אבל עדיין שגם אחרי ניצחונות, וגם אם הם בקושי, וגם אם זה אחרי 4-3 על רעננה ו-2-0 על קריית שמונה, עדיין מחפשים מה לא טוב במועדון. סיום המשחק שבוע שעבר, מוצא שעבר, כל חברי הפאנל, יניב קטן, דורון בנדר, כל החבר'ה שמה, כאילו הפסדנו את המשחק. מרקו לא שיחק טוב, מרקו לא זה, לא פה, לא שם. במקום להסתכל כל הזמן חצי הכוס המלאה. למה? רגע, אנחנו עובדים במכבי חיפה, סליחה, אנחנו עובדים במכבי חיפה, אנחנו אומרים בדיוק, כמו שאתה בא ועכשיו אתה אומר, אנחנו לא עובדים שם, ואנחנו צריכים לבקר את מה שצריכים לבקר, ולהחמיא, שצריכים להחמיא, וזה מה שהם עשו. בינתיים אני לא רואה קבוצות אחרות, בסדר, גם אני חושב כמוך, ביתר ירושלים לאלופה. נכון, ונפלתי חזק על הראש. מודה ועוזב ורוחה, ונפלתי. תראה, יוסי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני מצד אחד, בניגוד לתומר ואיציק, שאימרו על ביתר כאלופה, אני הלכתי עם מכבי חיפה מהרגע הראשון שתיקח השנה אליפות. אני לא אומר אליפות, לא, ושנייה, ובואו נדבר על קריית שמונה. תשמע, אני בדעה כמוך, שכשמנצחים, צריכים לשמוח על ניצחון. מצד שני, יש אנשים שמנשק כדורגל, שהיו שם קרוב,
שרואים את הדברים אחרת, ומבחינתם, גם כשמנצחים, אחלה, זה טוב לתקן אחרי ניצחון, זה תמיד עדיף, אבל עדיין יש דברים שלוקים בחסר, ולגיטימי שידברו עליהם והציפו אותם. אני מגדולות של מכבי חיפה, לא תמיד הצגת את היכולת הכי טובה, היו לך ניצחונות של 1-0 ו-2-0 בקריית אליעזר, גם לא ביכולת הכי טובה, גם נגד קריית שמונה. אני מסכים איתך, אבל גם ניצחון קריית שמונה זה לא ניצחון שאתה עכשיו פותח שמפנות ואומר, וואו, איזה משחק ראינו. אתה יוצא בתחושה של קודם כל טוב שניצחנו. בדיוק. ניצחנו. אני אמרתי, חבר'ה, אני למה שנקרא במרכאות להגנת מכבי חיפה, באותו דיון בשבוע שעבר אמרתי, חבר'ה, פעם מכבי חיפה משחק הזה הייתה מפסידה נגד קריית שמונה. חד משמעית. אז שיפור יש כאן שניצחנו. אבל עדיין, יוסי, זה בסדר לצד הניצחון גם לתת ביקורת, כי המשחק לא היה מושלם ויש מה לתקן. המשחק לא היה מושלם, ואם אתה זוכר את המחצית הראשונה נגד קריית שמונה. שנייה, אם אתה זוכר את המחצית הראשונה נגד קריית שמונה, הייתה מחצית מאוד מאוד לא טובה מבחינת כדורגל של מכבי חיפה, ואתה חייב להתייחס גם לדברים האלה. אני מתייחס לדברים האלה, ותודה לאלה, לילת המזל, העירה לנו ולא הפתנו את המשחקים האלה. מה שלא היה צריך להיכנס, לא נכנס, ומה שהיה צריך להיכנס, כן נכנס. פעם, אתה יודע, הדרדלה הזה של שואה, שרוקבי צבע על הריבאונד, גם לא היה נכנס. היה הולך לשמיים. תודה לאלה, לילת המזל, איתנו העונה. יוסי, תקשיב. אני ביום שבת בלילה נכנסתי לאתר וואן, תקשיב מותק. אני אוהד בדיוק כמוך, גם שחקן עבר שלה. אני אוהד, לא יודע, אולי יותר אפילו ממך, ויעידו פה. תראה, נכנסתי לאתר שלו, הסתכלתי על הטבלה, אני רואה את מכבי חיפה מקום ראשון 7 נקודות. אתה יודע מה עבר לי בגוף? צמרמורת. אלוהים, אלוהים עדי. אני אוהד, גם עכשיו צמרמורת שאני מדבר על זה. מתי ראיתי את מכבי חיפה? מה אתה חושב שאני לא מתלהב? אני לא אוהב. אבל יש דברים שצריך לבקר, אז מבקרים, זה העבודה שלנו. עושים את זה תוך כדי תנועה. תוך כדי תנועה, ברור. אבל הם עושים את זה תוך כדי תנועה. תוך כדי תנועה רק. תראה, אני אגיד לך משהו, שנייה, תקשיב. בוא, אני אנסה לעשות לך קצת סדר. דווקא הביקורת של החברי פאנל היא ביקורת בונה. היא לא ביקורת שבאה להשמיץ, היא ביקורת שאומרת, כן, ניצחנו, אבל א', ב', ג', ד', לא היה טוב, והם גם מנתחים את זה מקצועית. דווקא אצל האוהדים, אני חייב להגיד, אצל חלק מהאוהדים, יש אוהדים שתמיד יש להם מה להגיד גם כשהקבוצה... שנייה, שנייה, שנייה. יש להם גם מה להגיד גם כשהקבוצה הזאת מנצחת. עכשיו, שבא מישהו מקצועי ומנתח, אז אני אומר, סבבה, הוא ראה את המשחק, ווואלה, מחצית ראשונה לא הייתה טובה. אבל שהאוהדים צריכים לשמוח ולא סומכים, זה כבר אני שואל את עצמי, למה? בדיוק. בדיוק, זה מה, גם התסכול שלי, גם בגלל זה עליתי, אני כמוך תומר... אז אתה מתוסכל גם על אוהדים וגם על הפרשנים. לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך מה, אמר אדם גדול שמעון פרס, אופטימים ופסימים חיים אותו דבר, מתים אותו דבר, אבל חיים אחרת. אני מהאופטימים, אתה מבין? למה לא לבוא, ובאמת יש רוח חדשה, ושנה חדשה, ושחקנים חדשים, לבוא ולתת דחיפה למועדון. אופטימי זה מצוין להיות, אתה שומע, אופטימי זה מצוין להיות, אבל אם לא תסתכל... תוך כדי תנועה, תוך כדי, אפשר לסמוח על הניצחון בהחלט, רצוי אפילו לסמוח וכמה שיותר על ניצחונות, אבל תוך כדי זה, אם אתה רק תסמח על ניצחון, ולא תמצא את הליקויים תוך כדי, אז לא יהיו עוד ניצחונות, זה הבעיה. זה לא התפקיד של אוהדים למצוא את הליקויים, הם צריכים לסמוח, הם לא סומכים האוהדים שלך. שנייה, איציק, הם לא סומכים האוהדים שלך, משהו שם אצלהם לא, לא יודע, לא עובד טוב. אני ראיתי את התגובות ברשתות החברתיות על מרקו בלבול אחרי המשחק, אם אני לא יודע, הוא הפסיד 4-0 לקריית שמונה. משהו בתגובות שלהם לא בא טוב, בגלל שזה מרקו בלבול, בגלל שאין פה איזה מאמן אחר, משהו אצלם בתגובות בא לא טוב, לא טוב. יש אוהדים שמחכים שהקבוצה באיזשהו מקום תיקשל. אז זה אוהדים, אז זה אוהדים. יוסי, בוא אני אשאל אותך שאלה לפני שאתה יורד מהשידור, כמו ששאלתי פה את החברים פה בפאנל. המחצית הראשונה של מכבי חיפה, חוזרים על המחצית, אותה מחצית בבלומפילד ביום שבת, מחר. זה נשאר 0-0 לדעתך? לא. על זה יש מצב. על זה באה הביקורת שלנו, דרך אגב. אנחנו, דרך אגב, מחר אני מבטיח לכם, והשיחה הזאת מופתת, מכבי חיפה מנצחת 3-0. שלוש. טוב. הלוואי, עם הפה שלך לאלוהים, אמן. הלוואי. זה יוסי שגר ליד בלומפילד, שכן של אבו חסן, דיברנו בעבר. אחלה אבו חסן. מה, אני כבר יושן ליד האצטדיון מרוב ציפי. יש כרטיס? אני מסתג שינה. כן. יש כרטיס? יפה. במקרה, כן. יפה. יוסי. תעשה חיים. היה כיף לדבר איתכם. תודה רבה לך. שבוע נעים. כל טוב יקיריי, ביי ביי. ביי יוסי, תראות. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לעמית. אהלן עמית, צהריים טובים. מה, אני שומע צהריים טובים. וואו, זה קורא רדיופוני. זה קורא רדיופוני. עכשיו אני מבין. אני שאני רוצה לעבוד אצלכם, תאמינו לי. טוב, תראו, עמית, הוא לא סימס בשביל לעלות לשידור. אנחנו חייגנו אליו, האמת. וואלה. אנחנו קשנו ממנו של לשידור. אתם יודעים מה הסיבה? לא. הסיבה שעמית הוא המאזין שזוכה בכרטיס זוגי למשחק מחר נגד מכבי תל אביב.
כרטיס האחרון שאפשר למצוא. איזה כיף. עמית, רצה מאוד, תספר לנו בעצם, אתה ניסית מאוד לקנות ולא הצלחת פשוט. כן, כן, ניסיתי המון לקנות ולא הצלחתי, ואני באמת רוצה להגיד תודה רבה. זהו, גם כשכתבתי את הפוסט הזה, נורא התרגשתי. תספר לנו מה כתבת בגדול, למי שלא ככה יודע מה כתבת אז. אז זהו, אז אתם ביקשתם שנכתוב על מחזור שבאמת נגע בנו. מחזור שאנחנו באמת זוכרים. נגד מכבי תל אביב. נגד מכבי תל אביב. זה קרה במול שנת 2001-2002, אני זוכר שהייתי ילד, ונסעתי עם אמא של המשחק. וניצחנו 2-1. עם הגול של בדיר ושל חרזי. אני לא אשכח את המשחק הזה בחיים שלי. כשבאתי יום למחרת, ניצחנו את המשחק 2-1. באתי יום למחרת לבית ספר עם חולצה ירוקה, ובאמת התרגשתי. התרגשתי, חבל על הזמן, גם הייתה עונה, גם הייתה קבוצה. ורציתי להגיד עוד משהו, באמת יש לנו קבוצה טובה, עכשיו אני מדבר, יש לנו קבוצה טובה, יש לנו שחקנים מוכשרים, שחקנים באמת רעבים, צמאים, והם רוצים שנהיה גאים בהם, הם רוצים שנהיה גאים בהם בדרך שלהם, הם רוצים לבנות דרך, שזה הכי חשוב. אנחנו לא רואים פה שכירי חרב כמו שראינו פעם, כמו שראינו לפני כמה שנים, אנחנו רואים פה שחקנים, אנחנו רואים פה שחקנים טובים, שחקנים שרוצים לתת מהלב, מהנשמה, ובואו ניתן להם, באמת בואו ניתן להם את הקרדיט, כי אני באמת רואה פה יכולת. אני רואה, נכון, יש דברים... מה זאת אומרת? תסביר שאתה לא רואה שכירי חרב. כי לפני כמה שנים, לדוגמה, היית רואה שחקנים שהיו מטיילים לך על המגרש. כאילו עושים טובה שהם פה, אתה בעצם אומר. מה זה? כאילו עושים טובה שהם משחקים. יש גם עכשיו שכירי חרב, אבל שנלחמים. שכירי חרב ונשנלחמים. אולי שכירי חרב זו מילה קצת קשה, אבל שחקנים שלא יודעים מה רוצים מהם. אולי בגלל חילופי מאמנים, אולי בגלל מנהלים. זה לא נכון. אבל השחקנים שלא יודעים מה הם רוצים. השנה מרגיש שהכל נכון, שהכל בסדר, שהכל אחרת. השחקנים, באמת, השחקנים באים, נותנים את הנשמה, משחקים, נלחמים, ובסדר, גם שלפעמים, אתה יודע, אחוזי מסירות לא טובים. בוא, יש דברים לשפר, אבל אתה רואה את הנחישות, אתה רואה את המוטיבציה, אתה רואה שהם עולים למחצית שנייה, באמת, הם עולים למחצית שנייה, חדורי מטרה, הם באים לנצח, והם עושים את זה גם. זה לא שניסינו, הם באים למצב, ומכבי חיפה, אני באמת רואה פה חבר'ה, אני באמת רואה פה מכבי חיפה שלא ראיתי שנים. מה נראה מחר בבלומפילד? מה תהיה התוצאה? אחרי 90 דקות. אני לדעתי 2-0 למכבי חיפה, או 2-1 למכבי חיפה. חבר'ה, מכבי תל אביב לא נראים טוב. אנחנו על הגל, אנחנו באים עם ביטחון, ומכבי חיפה... הלוואי, הלוואי. עמית, יש לך כזה זוגי, מי אתה הולך למשחק, מי תיקח איתך? אני אלך עם אמא שלי. יאי, איזה סגירת מעגל, יפה. איזה יופי. כל הכבוד. ב-2001, אני לא זוכר שבדיר לא היה כאן ב-2001. איי, בואו נחזור לשנים. 2001, בדיר לא היה ב-2001. שהיה ב-2001, 2002. עם יוסי בניון, זה טוב, אני רואה. שנה אחר כך הוא גם היה בליגת האלופות. 2-3, בטח. 2001, זה עמית. 2001. תודה רבה לך. זה העונה שהפועל חיפה ירדה ליגה. ובדיר הבקיע גם את אותו פנדל מפורסם. תודה, עמית, ביי, להתראות. טוב, בוא נראה אם יש לנו פותר לחידה לשישי, כי אנחנו איתך. אני רק אחזור לחידה ברשותכם. בירוק התחלתי ובצהוב סיימתי, בארון שלי תמצאו 3 אליפויות ותואר אישי חשוב. מי אני? אז קיבלנו המון המון תשובות על ברקוביץ' קלינגר. התשובה הנכונה היא רוברטו קולאוטי, התחיל את הקריירה בישראל במכבי חיפה, וסיים את הפרק בישראל במכבי תל אביב. בארון שלו תמצאו 2 אליפויות בירוקות, ובאליפות צהובה אחת. בעונת 04-05 זכה בתואר מלך השערים עם 19 כיבושים. מי הזוכה שלנו? אלירן. אלירן, ברכות. אלירן אתר? אלירן לא אתר. אלירן, אתה זוכה, היית הראשון לרשום לנו קול אאוטי, ואתה לוקח מאיתנו ארוחה זוגית מפנקת במיוחד בבלק בר בורגר, בגרנד קניון וגם בסינמול, ויש גם משלוחים. בחסות בלק בר בורגר. אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד אליכם. שירות המשלוחים של בלק. כוכבית 3538. אנחנו לקראת סיומה של השעה, אבל לפני זה אנחנו רוצים עכשיו להספיק עוד שיחה אחת מאוד מעניינת, והיא קשורה לכדורגל בדרך עקיפה. תומר, אתה ביום שלישי או רביעי גם כן עסקת בזה, עסקת כבר בעניינים. על פורטוגלית, שמעתם?
איציק, דרור, פורטוגליס. כן. פורטוגליס, אוקיי, אז תשמע. על פורטוגליס שמעתי ועל גליס שמעתי. אז אין לך לא ביחד. איתנו לקו עכשיו נמצא שי כהן, שהוא סמנכ"ל שיווק ומכירות בפורטוגליס. אהלן שי, צהריים טובים. אהלן, מה שלומכם? הכל מצוין, אז אמרתי, זה קשור לספורט, כי הרבה ספורטאים וכדורגלנים כבר נעזרו בשירותים של פורטוגליס, וזה בעצם הדרך הכי פשוטה, נכונה ויעילה להוציא דרכון פורטוגלי. שי, בוא תספר לנו הכי טוב, הכי מהר, איך עושים את זה, מה אתם עושים, ולמי שעוד לא שמע לכם, מה צריך לדעת? נכון, אז לספורטאים בעצם הסיבות הן מאוד ברורות. ספורטאים שרוצים לשחק בקבוצות אירופאיות ולא להיחשב על מכסת הזרים, מאוד עוזר להם שיש להם דרכון אירופאי. אבל הדרכון הזה יש המון יתרונות נוספים, ופורטוגל חברה באיחוד האירופי, ולכן הדרכון שלה מגיע עם כל ההטבות והיתרונות שמגיעים לדרכון אירופאי. החל מעבודה ומגורים בכל אחת ממדינות האיחוד, לימודים, השקעה בנכסים, פתיחת עסקים, רכישה של נדלן, כל הדברים האלה מאוד... הרבה הטבות שאי אפשר עם דרכון ישראלי, אבל אפשר עם פורטוגלי. עכשיו, אני מאזין ממוצע, רועד מכבי, רועד הפועל, שומע אותך, איך אני יכול לבדוק אם אני זכאי לדרכון פורטוגלי? יפה, אז את בדיקת הזכאות אנחנו עושים ללא עלות, ניתן לעשות אותה בשתי צורות, או להתקשר אלינו, יש לנו כוכבית 5838, ניתן להתקשר, אנחנו נבקש מכם פרטים כמו מה מדינת המוצא ושם המשפחה, או פשוט להשאיר לנו פרטים בגוגל וגם שם. בוא נגיד, אפשר לעשות סינון ראשוני, אשכנזים בכלל יכולים להיות זכאים לדרכון פורטוגלי? אשכנזים לא יכולים להיות זכאים. אז פסלנו את כל האשכנזים כבר. מה לא יכולים להיות? מה פתאום? אני כן יכולים, הם רצו לעשות לי, עכשיו אני יודע מי הם, דרך הפייסבוק נכנסתי להם. אבל הם רצו ממני, נדמה לי, בין 14,000 שקל. השם המשפחה המקורי שלי זה אהרון, לא אהרונוביץ'. והמוצא? בשושלת, אנחנו מספרד, מגירושי ספרד, השושלת שלנו, גירשו אותנו מספרד. אני אהרון, אני לא אהרון. אתה אשכנזי כל הזמן. אח של אבא שלי, שהוא חי עד היום. אתה לא אשכנזי בקיצור. הוא והילדים שלו עדיין אהרון עד היום. אבא שלי ברח מהגרמנים, שהוא רצח שם את מי שרצח את סבא שלי. אני ממגורשי סוריה, זה גם זה תופס? יפה, סוריה זה בהחלט תופס. ומגורשי ספרד זה תופס, נכון? כך אמרתם לי לפחות. כל מגורשי ספרד. אז רק אנחנו בחוץ דולב. כל מי שהמשפחה שלו עלתה ממדינות כמו מרוקו, טוניס, לוב, אלג'יר, מצרים, סוריה, לבנון, מדינות דרום אמריקה, מדינות הבלקן, כל מי שהגיע מהמדינות האלה, בעצם במקור המשפחות הגיעו מספר... זה המון אנשים, בקיצור, זה מיליונים. בטח. נכון, זה מיליונים. אוקיי, מה שוב הכוכבית? אז כוכבית 5838, או בגוגל פשוט לחפש פורטוגליש. יפה, ובעצם אתם מטפלים בהכל, מאלף ועטף, ברגע שמישהו רוצה, והוא זכאי, הכל בטיפול שלכם. יפה מאוד, פשוט וקל. שי כהן, סמנכ"ל ושיווק במכירות פורטוגליס, תודה רבה לך על המידע הזה, ושתהיה אחלה שבת. שבת טובה. ביי ביי, להתראות. חברים, אנחנו דקה לסיום השעה. נתנו הימורים, נתנו פה הימורים. עכשיו, עכשיו. אנחנו סוגרים את התוכנית, אבל לפני זה אנחנו כמובן סבב הימורים, נתחיל עם מחר, בלומפילד, תומר. 0-0. 2-1 מכבי חיפה. דרור. קונה את המאזין כמה שנשמע הזוי, הקודם שדיבר 3-0 מכבי חיפה. אני הולך על 2-1 מכבי חיפה, נראה לי יותר ריאלי. תומר עושה פרצוף של קשה לי להאמין, אבל... תומר שומר על הקבוצות שיותר... לא, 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 מה, זה הייתי אומר מכבי תל מנצחת. מה, מכבי חיפה. יאללה, הפועל חיפה נגד חדרה. אני אומר 1-0 קטן להפועל חיפה. 3-0 הפועל חיפה. 2-1 הפועל חיפה. 2-0 הפועל חיפה. ניצחון ברור, חד, אבל לא תבוסה עכשיו לחדרה. ותנו לי גם ביתר קריית שמונה, כי יש פה זיקה לביתר עם תומר לוי. אני, יש לי הרגשה כבר במהלך כל שלושת הימים האחרונים, שביתר מנצחת 3-0. אוקיי. 1-0 לקריית שמונה. 1-1. איקס, 1-1 גם כן. ככה הלכתם גם בווינר? אמר, בלי התוצאה, רק האימור. אוקיי, אמרתי 2. טוב, מחר בשש, שבת שכדורגל, בשעה 8:30, מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה בשידור חי כאן אצלנו, ויום ראשון, סמי אופר, 7:00 פריגיים, 8:00 המשחק, 8:15 המשחק, פועל חיפה, פועל חדרה, תומר לוי, איציק אהרונוביץ', דרור מרשקוביץ, דוריקה, תודה רבה לכולכם, כאן באולפן דולב נישליס. היה כיף. שבת שלום, בשורות טובות, תבלו, תהנו, תנוחו, ביי. Hello guys, I'm Ricardo Kaká, I'm very excited for the Shalom game.